טוב, בוקר טוב, וברוכים הבאים לקריאה האקדמית אונו. לצערי פספסתי את תחילת ההרצאה של דוד, אבל ממה ששמעתי הייתה מצוינת כמו תמיד, וגם בתור כן, המנחה שלי לשעבר, והמרצה שלי גם לדיני חדלות פירעון, אז אני מכירה היטב מה פספסתי, לצערי. אני גרה 35 דקות מפה ונסעתי עכשיו שעתיים, אז נראה לי גם מערכת הכבישים בישראל קצת, אולי היינו קוראים לזה בעבר פשיטת רגל, אבל עכשיו שינינו את הטרמינולוגיה, אז זה לא מתאים כבר. טוב, אז אנחנו מתחילים היום בעצם, כן, ההרצאה של דוד הייתה ספתח ליום שאנחנו מקווים שיהיה גם מעניין וגם מחכים. לאחרונה חידשנו בקריאה האקדמית אונו את כתב העת קריאת המשפט. הכרך הבא יעסוק בתחום של החדלות פירעון ושיקום כלכלי, תחום שנבחר לאור חשיבותו ומרכזיותו והעיסוק הגדול בו גם במערכת המשפט, גם במערכת ההוצאה לפועל וגם בחיים שלנו בעולם המודרני שאנחנו חיים בו. בימים של אינפלציה גואה ואולי סטגפלציה שמציצה מעבר לפינה, רלוונטיות של חדלות פירעון ואופן ההתמודדות עם משברים כלכליים של יחידים ותאגידים הולכת ומתחדדת. באופן יחסי לחשיבות הגדולה של התחום הזה ולמידת ההשפעה שלו על חיי רבים, אין הרבה כתיבה בנושא הזה. אז אנחנו מזמינים אתכם בעצם, כן, המטרה של הכרך הזה זה בעצם לעודד את המחשבה, החקירה והדרישה בתחום החשוב הזה, ואנחנו מזמינים אתכם לשלוח אלינו מאמרים שכמובן ישפטו כמקובל בכתבי עת אקדמיים. איך אני נכנסתי לתחום הזה? זה, האמת שחבל שדוד לא פה, כי הוא מורי ורבי בעניין הזה. כשהייתי בשנה בית של התואר הראשון, למדתי באוניברסיטת בר אילן, ונתלתה מודעה במסדרונות של הפקולטה, לפני 20 שנה היו תולים מודעות, ומרצה צעיר שרק חזר מפוסט דוקטורט, חיפש עוזרי מחקר, והגשתי מועמדות כי ידעתי שאני רוצה להתעסק במשפט מסחרי, אבל לא למדתי חדלות פירעון, כי ברוב המוסדות האקדמיים בישראל זה בעצם לא קורס חובה, אף אחד כמעט לא לומד את זה, אלא אם כן הוא בוחר ממש ללמוד את זה באיזה קורס בחירה או משהו. והגשתי מועמדות והתקבלתי, ואז לא ידעתי כלום, אז איך אני מתחילה להיות עוזרת מחקר בתחום שאני לא מבינה בו בכלל. דוד בעצם עשה לי crash course, ישבתי איתו 6 שעות במשרד שלו, והוא לימד אותי את כל מה שצריך לדעת, את כל הבסיס של התחום הזה, כדי שאני אוכל בכלל להתחיל לדבר את השפה המתאימה של חדלות פירעון, ואני חייבת להודות שמאותו יום אפשר להגיד שאני די שבויה של התחום הזה, ואחר כך עשיתי דוקטורט, כמו שאמרתי, הוא גם היה מנחה שלי יחד עם פרופסור אסף חמדני, וכבר שנים שאני מתעסקת בתחום הזה ואוהבת אותו מאוד. ואני חושבת שאחד הדברים שהרבה פעמים מפתיעים בתחום הזה, זה אנשים שככה לא מכירים אותו כל כך ולא נכנסים אליו, ופתאום זוכים, כן, להציץ לבפנים ולהכיר אותו יותר לעומק, ואני רואה את זה הרבה אצל הסטודנטים שלנו, כי אצלנו כן יש קורס חובה בשנה ג' של אכיפת חיובים וחדלות פירעון, אז אני ככה מרגישה את החוויה של הסטודנטים כשהם פתאום מגלים את העולם הזה, והוא לא מתיישב כל כך עם מה שהם חושבים מלכתחילה. זאת אומרת, מלכתחילה אני חושבת שהרבה אנשים מסתכלים על התחום הזה כתחום מאוד טכני, מאוד פרוצדורלי, כן, מגישים בקשה לפתיחת הליך, כן, מגישים תביעות חוב, אחר כך יש סדרי חלוקה שקבועים בדין, הכל נראה כזה הרבה פרוצדורה, ותכלס יש בתחום הזה המון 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 מהות, הרבה יותר ממה שכאילו חושבים מלכתחילה. נכון שיש גם הרבה צדדים פרוצדורליים, אבל דווקא הלב של הנושא הזה הוא נעוץ במשבר כלכלי חמור שמכניס ככה שגורם, לא יודעת אם קורא לזה תאונת שרשרת או איזושהי התפרצות ארגש מטורפת כזאת שיש לה אימפקט כל כך גדול על הרבה גורמים, על הרבה צדדים שהאינטרסים שלהם לא בהכרח מתיישבים אחד עם השני, ופתאום מכורח המציאות הם צריכים להתמודד אחד עם השני. אני מלמדת דיני קניין, וכשיש לנו עימות קנייני אז אנחנו מדברים על, כן, תאונה משפטית, אבל פה זה תאונה בסקייל אחר לגמרי. זאת אומרת, זה לא תאונה משפטית בין שני צדדים, עסקאות נוגדות, לא, זה כבר הרבה מעבר לזה, וזה הרבה יותר מורכב. ומה שעוד יותר מעניין, ואני חושבת שהרבה ככה כשנתקלים בזה אז קולטים את זה, שזה מיקרוקוסמוס של המשפט, כי יש שם דיני קניין ודיני חוזים ודיני עבודה ודיני נזיקין, ולפעמים משפט מינהלי ומשפט פלילי, ולפעמים אפילו ענייני משפחה. אנחנו ראינו עכשיו עם שלום לוייב איך שזה מציף כל מיני עניינים משפחתיים לפני השטח, ובסוף
כן, ואם אנחנו לוקחים בחשבון גם את ההשלכות החברתיות והרגשיות שכל התהליך הזה מעביר את כל מי שקשור אליו, אז בכלל הגענו באמת לתחום שהוא מאוד מורכב ומאוד מאוד מאוד מעניין. כשנכנסתי לתחום הזה, וגם כל השנים שלימדתי, כן, וחקרתי אותו, אז תמיד אנחנו חיכינו ככה ל... כל הזמן דיברנו על זה, וגם אני זוכרת שגם דוד היה אומר את זה בשיעורים, כן, יש לנו חוק שהוא dated, חוק שהוא לא מעודכן, חוק שלא יודע להתמודד עם, עם המציאות המודרנית שאנחנו חיים בה. ולפני, כן, לפני, ב-2018, כשנחקק חוק חדלות פיראון, זה באמת היה כמו איזה מין מפץ גדול של בתחום הזה, למי שמתעסק בו, וזה היה ככה כמו איזה holy grail שכולם חיכו לו. כשעשיתי לפני 17 שנה התמחות במשרד המשפטים, כבר אז אני זוכרת איך במסדרונות שמשרד המשפטים תמיד היו מדברים על זה, שזה מתי שהוא יקרה, זאת אומרת, וזה קרה. ואחד הדברים שאנחנו נרצה לגשת אליהם היום, זה באמת 3 שנים אחרי שהחוק הזה נכנס לתוקף, ועוד הייתה גם תקופה של הקורונה באמצע, אז בכלל כאילו נכנס, כן, היינו צריכים להתמודד עם הרבה דברים שאפילו לא צפויים שקרו בשנים האלה. אז אפשר באמת כבר לדבר אחרי 3 שנים, בצורה יותר מושכלת ומבוססת על מה יש לנו פה. מה יש לנו פה בעצם, וזה מה שאנחנו, חלק ממה שאנחנו נעשה ביום הזה, שאנחנו נשמע גם דיונים וגם הרצאות מפי מומחים שונים, שיראו לנו נתונים ויצביעו גם על אתגרים וקשיים, וגם יצביעו על כברת הדרך שאנחנו עשינו ועל המגמות שאנחנו כבר יכולים לראות, וגם על דברים שאנחנו אולי צריכים לתקן. זו גם המטרה של הפאנל שפותח את היום הזה, שבו אנחנו ננסה להבין האם באמת החוק הזה הוא באמת המפץ הגדול שאנחנו חיכינו לו, והוא יצר שינוי מהותי ומשמעותי, או שחיכינו וחיכינו, אבל תכלס אנחנו בעצם קיבלנו די אותו דבר כמו שהיה לנו לפני כן, או דומה מאוד. בפאנל אנחנו נערוך שיח בין 4 מומחים, ואנחנו נשתדל להשאיר בסוף זמן לשאלות. השתתפו עורך דין ורואה חשבון אשי אנגלמן, הממונה על הליכי חדלות פיראון, ושותף במשרד גולדפרב זליגמן. הוא עוסק בתחום חדלות פיראון כבר שנים, והוא שימש נאמן בתיקי חדלות פיראון רבים של חברות ישראליות וגלובליות. לאחרונה הוא נבחר, כמו שאתם כולכם יודעים, לכהן בתפקיד הממונה על הליכי חדלות פיראון במשרד המשפטים, ואנחנו כמובן מאחלים לו בהצלחה בתפקיד החשוב הזה. כמו כן השתתף עורך דין אבי ליכט, לשעבר המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, כלכלי פיסקלי, וגם ניהול ותפקידים מיוחדים, וכיום שותף במשרד עורכי דין מיתר. עורך דין ליכט בתפקידו במשרד המשפטים היה בין המעורבים בפועל והבכירים ביותר בניסוח ובחקיקת החוק, ולמעשה ליווה אותו לכל אורך התהליך, כולל ההתלבטויות הרבות שצפו לאורכו. משתתפת שלישית היא דוקטור נטע נדיב, מרצה וחוקרת באוניברסיטת רייכמן, עשתה את הדוקטורט שלה באוניברסיטת בר אילן, ואחר כך עשתה פוסט דוקטורט באוקספורד ובאוניברסיטה העברית. היא מלמדת וחוקרת בתחומי המשפט הציבורי והמינהלי, וגם בתחום של אכיפת חיובים וחדלות פירעון, ופרסמה בשנים האחרונות כמה מחקרים מאוד חשובים בתחום הזה, גם מחקרים אמפיריים, ועל חלקם, מה שהיא עובדת, כן, מחקרים שהיא עובדת עליהם עכשיו, היא תדבר על חלקם איתנו היום. ואחרון חביב באמת, עורך דין אלעד אפרי ממשרד עורכי דין כהן וילצ'יק. עורך דין אפרי מתמחה בתיקי חדלות פיראון מורכבים, בעיקר של תאגידים, כתב מספר מאמרים וערך ספרים, ונחשב לאחד מבעלי התפקידים הכי בולטים ומוערכים ביותר בתחום הזה. ברמה אישית אני אציין שכשהייתי סטודנטית לתואר ראשון, אלעד היה מתרגל בקורס שלמדתי בדיני קניין אצל פרופסור שלום לרנר, זכרונו לברכה, שגם תרם הרבה לתחום הזה, וגם כבר אז היה ברור שהוא מוכשר בצורה יוצאת דופן. אז אני שמחה שאתם פה ומזמינה אתכם לפאנל שלנו. תודה רבה לכם. טוב, בוקר טוב. ברוכים הבאים. תודה שהסכמתם להשתתף בפאנל שלנו. אני אתחיל איתך, אשי, כי בעצם כממונה על הליכי חדלות פיראון, התפקיד שלך חולש למעשה על כל ההליכים שמתנהלים בתחום הזה. אז אולי נתחיל עם קצת אולי נתונים על כמה הליכים יש בכלל, איזה מגמות אפשר לצפות ככה בגדול, לפני שאנחנו נכנסים לשאלות הפרטניות יותר שאני אשמח אם נדבר עליהם. גם אחד מהדברים שתהיתי, כי יש הרבה מאוד כתבות בחודשים האחרונים על כך שיש גידול משמעותי בתיקי חדלות פיראון,
ותהיתי אם זה באמת קשור לקורונה, כמו שאנחנו אוהבים אוטומטית לשייך, או שזה בכלל לא קשור. זה פשוט העולם שאנחנו חיים בו, שהוא עולם גלובלי, משק תחרותי, הרבה דברים אחרים שקורים שהם דוחפים את זה לכיוון הזה, ולאו דווקא הקורונה שאנחנו, כן, אוטומטית משייכים אליה הרבה דברים, ולא בטוח שהיא עדיין הגורם והמשפיע על התהליכים האלה. לא, אני אתנסה להדליק. אולי זה, כן. כן. אוקיי, טוב, קודם כל, תודה רבה על ההזמנה, בוקר טוב לכולם. תודה על המילים החמות. אני רוצה לברך על הכנס הזה, כל עיסוק וקידום של עולם חדלות הפיראון, או לפחות יצירת פתרונות ושיח, הוא דבר מבורך וטוב וחשוב שיעשה, אז תודה רבה לך שאת דוחפת את זה. אני אפתיע אותך, אין, לפחות הפי הנתונים שאני מחזיק, עוד רגע אני אדבר עליהם, אין עלייה בכמות הליכי חדלות הפיראון השנה, לא רק שאין עלייה, יש ירידה משמעותית. ושנה שעברה גם הייתה ירידה, לא משמעותית, אבל גם הייתה ירידה. אבל אנחנו לא בתקופה שניתן לבחון אותה, עד רגע, ידברו החוקרים, אבל אני חושב שאנחנו לא בתקופה שאפשר לבחון אותה בצורה מאוד ברורה, כי יש, היו לנו הפרעות. חוק חדלות פירעון, אני מזכיר, נכנס לתוקפו ב-15 ספטמבר 19, 17 במרץ 20, אם אני לא טועה, זה היה תחילת הסגר הראשון של הקורונה, 20 במרץ, משהו כזה, אני לא זוכר בדיוק. וזה קצת ערף את הקלפים באופן מסוים. אבל לפני שאני שתף במחשבות, אני אגע רגע בנתונים. נדבר בהיבט של תאגידים. ב-2018 היו 1,207 תיקי חדלות פירעון תאגידים, 2019 שנה מורכבת באופן מסוים, כי החוק נכנס לתוקפו וחיכו לחוק ואני לא יודע לאן זה ילך, ולכן אני מניח שאנשים ישבו על הגדר. הייתה ירידה 1179. רגע, מה שאמרתי לגבי ירידה זה ביחס ליחידים, תאגידים הייתה עלייה קטנה. 2020 היו 1,200 תיקי חדלות פירעון תאגידים שנפתחו. 2021 1,828. 2022 עד 19 לעשירי היו 1,194, אם אני מנרמל את זה, זה 1,364, זה אומר שזה שומר על מגמה יחסית כמו שנה קודמת. ופה צריך לבחון למה. אני יכול להעריך שנפתחו יותר תיקים גם של חברות ריקות, מה שנקרא תיקי ביטוח לאומי, או תיקים שסיימו את, חברות שסיימו את דרכם. אם בעבר חברה כזאת לא היה לאף אחד אינטרס להגיש בקשה למעט העובדים, כיום לאור סעיף 288 אני מעריך שיש יותר אחריות לנושא המשרה ולדירקטורים, ולכן הם לא רוצים להשאיר את הדברים כמו שהם, והם קידמו בקשות. האם, אני קצת אקדים את המאוחר, האם סעיף 288 גרם לחברות בקשיים שיכולות להשתקם, להזדרז ולהגיש בקשות, וזה קידם את ההליך? אני לא בטוח. אשמח לשמוע עוד מעט מה חושבים אחרים, אבל אני לא בטוח שזה עשה שהסעיף נתן את המזור לבעיה. יכול להיות שכן. אבל בואו נדבר ליחידים, זה קצת יותר מעניין. ביחידים, ב-2016, אני אזכור רגע נתונים זריזים, 2016 הוגשו 19,283 בקשות, ב-2017 הוגשו 21,237, 2018 הייתה ירידה, 19,859, 2019 שנה, כמו שאמרתי קודם, מורכבת, עד החוק הוגשו 11,376, ולאחר החוק קצת יותר מ-5,000, זה מביא אותנו ל-16,400, 35 ירידה של למעלה מ-3,000 תיקים. ופה סוגיה מעניינת, כי מצד אחד אנשים ישבו על הגדר, מצד שני, בגלל ביטול דירת, הגנה על דירת מגורים, אז אנשים רצו להגיש בקשות. אבל כנראה שיש יותר פושטי רגל שאין להם דירות להגן עליהם, מאשר פושטי רגל שעדיפו לחכות ולראות לאן זה הולך. בשנת 2020, שאני מזכיר, זו שנת קורונה,
וזה שנה שאנשים חיכו על הגדר ב-2019, אני מעריך. הייתה עלייה משמעותית, 22,246, כמעט 6,000 תיקים יותר. ועכשיו מגיעות ההפתעות. ב-2021 הוגשו 21,851 בקשות, שזו ירידה של אחוז. היינו מצפים שתהיה עלייה לאור הקורונה. אני לא חקרנו את זה עדיין, ולכן אני עלי השערות בלבד. אני מעריך שלאור ההתנהלות המרוסנת של הבנקים והתמיכות של המדינה, ויותנו חיים בתרבות שמנסה לדחות. ולכן אם לא חייבים ממש ואין מישהו שמדפק על הדלת, לא ניגש לחדלות פירעון. כשאני מדבר על ההליכים פה, זה גם הליכי פשיטת רגל וגם סדרים. זה ביחד, ביחידים. ולכן, וגם השוק ב-21 היה שוק מדהים. הייתה עלייה משמעותית, אבטלה ירדה משמעותית. השוק באופן במקרו-כלכלי, הוא היה שוק טוב יותר, לא מ-20, הוא היה טוב יותר מטרום קורונה. אגב, עדיין הוא טוב יותר מטרום קורונה. אמנם יש ירידה מסוימת, עלייה בריבית, אינפלציה וכו', אבל עדיין השוק טוב יותר ממה שהיה לפני הקורונה. וזה אולי מסביר במידה מסוימת את הירידה המשמעותית. ב-2022, עד 19 אוקטובר, הוגשו 15,859 תיקים. אבל אם אני מנרמל את זה, כדי להסתכל על זה בראייה שנתית, בהנחה שאין בתי עונתיות, כי אני לא יודע אם החגים מייצרים בתי עונתיות לסיפור הזה, ולכן יוגשו יותר תיקים, אבל אם אני מניח הנחת ממוצע, אז סך הכל אנחנו צפויים לראות עד סוף השנה קצת יותר מ-18,000 תיקים, שזה אומר ירידה של 3,000 תיקים, 17%. זה דרמטי. זה ממש דרמטי. זה דרמטי ומעניין להבין למה. אני מודה שאני קצת מתעסק בזה מאז שראיתי את הנתונים בשבועות האחרונים. אני בתפקידי מתחילת ספטמבר, ואני מנסה להבין למה. אין לי תשובה טובה עדיין, חוץ מזה שאני משמח אותי. אבל אין לי... כן, הבשורה היא מעולה, אבל הניתוח שלה עדיין לא מובהק, ואני חושב שנכון יהיה לחכות לסוף שנה לפני שנצא בהצהרות, וגם אז ההצהרות שלנו לא יהיו שוות הרבה, אנחנו נצטרך ללמוד את זה לעומק. אבל איך משתלב פה בעצם תיקון מספר 4 לחוק חדלות פירעון? זה משתלב, קשור, לא שייך? אז תיקון 4 לא משפיע על יחידים, כמעט ולא משפיע, זה ממש בקצה, יש כמה עשרות בקשות בלבד בשנה, הוא הרבה יותר משמעותי ביחס לתאגידים, נגיע לזה כשנדבר על תיקון 4, אני אתן טיפה נתונים לגביו, אבל ביחס ליחידים זה כמעט לא משפיע. אני רוצה לקוות שזה באמת אומר שבגלל שהמשק טוב, ואומנם, כמו שאמרתי לפני רגע, אומנם יש עלייה בריבית ואינפלציה בעלייה, אבל עדיין המשק טוב, ועדיין אנשים חיים על גלי התמיכות בקורונה, מתוך תקווה שזה עזר להם להשתקם ולהשתפר, ולא מתוך תקווה שהם דוחים את הקץ ושנה הבאה פתאום יהיה איזה פיצוץ. כן. אבל המגמה היא עוד לא מגמה, זה 1% ואחרי זה 17%, אבל הכיוון, אם הוא יהפוך להיות מגמה, הוא טוב. נכון. ומאוד מאוד משמח. אני נתונים אחרונים לפני שנתקדם. תיקון 4 הוא עבר במרץ 21, למיטב זיכרוני. הוא ערך 4 פעמים. פעם אחרונה הוא ערך בספטמבר עד מרץ הקרוב. באופן עקרוני לא באמת היה צריך את הערכה הזאת, כי לאור הבחירות זה היה מוערך אוטומטית. קיבלנו חודש נוסף, במקום פברואר הוא ערך עד מרץ. ולגביו יש נתונים מעניינים. הוגשו, בהתאם לתיקון, שר המשפטים, סליחה, נדרש להדכן את ועדת חוקה לגבי הנתונים, כמה בקשות מוגשות, כמה עיכוב הליכים ניתן, כמה הסדרים מאושרים. הוגשו, היה דיון בוועדת חוקה בספטמבר, ועד אותו דיון הוגשו שני דיווחים. לקראת הדיון ניסינו לכנס נתונים שיתנו עומדן לדיווח השלישי. אז קחו בחשבון שזה לא מדויק, והוא לא מדבר על כל התקופה, אבל באופן עקרוני, בשני הדיווחים הראשונים, בדיווח הראשון הוגשו 43 בקשות לפי תיקון 4, מתוכם ב-35 בקשות ניתן עיכוב הליכים.
שזה משמעותי, זה אומר שבתי המשפט שוכנעו שהבקשות עומדות בדרישות, נתנו עיכוב הליכים על מנת לייצר הסדרים. הסדרים שאושרו באותה תקופה היו 6. צריך לזכור שהסדרים מאושרים זמן מה לאחר הגשת הבקשות, צריך לגבש את ההסדר, יש הליך שלם סביב הסיפור הזה, ולכן זה לא משקף, אי אפשר להסתכל על זה ביחס אותם בקשות שהוגשו בתקופה. בתקופה שלאחר מכן הוגשו 25 בקשות, מתוכם ב-19 בקשות ניתן עיכוב הליכים, ואושרו 10 הסדרים. בתקופה השלישית הוגשו 20 בקשות ו-12 בקשות ניתן עיכוב הליכים. בסך הכל, זה לא מתכנס לנתונים האלה, כי זה לוקח בחשבון גם הסדרים בתקופה השלישית, בסך הכל מתוך 54 בקשות שהוגשו עד ספטמבר, ב-37 בקשות אושרו הסדרים. זה אומר שאושרו 68% הסדרים, זה נתון דרמטי. עכשיו יש שיגידו, אנחנו עוד רגע אני מניח לקיים דיון יותר מעמיק על תיקון 4, אז אני לא אכנס לעומק, אבל יש שיגידו שזה נתון פנומנלי והוא משמעותי, והנושים מצביעים ברגליים. יש שיגידו שאל תקפצו, זה רק הסדרים שאושרו, הם עדיין לא שולמו. יש לנו עוד כמה שנים לראות שההסדרים מקוימים, ולא בטוח שהחברות שוקמו, ולכן זאת שאלה מעניינת, וגם שיגיד, אולי נשמע את זה עוד מעט, שהחברות הצביעו ברגליים לגבי דעתם על החוק. זאת אומרת שאם הם ישבו על הגדר במשך כמה חודשים, ולא הוגשו בקשות כמעט, ופתאום כשניתן תיקון 4 מוגשות בקשות בצורה משמעותית יותר להסדרים, אז זה אומר שמה הם חושבים על החוק? אני לא בטוח שזה נכון, אני גם לא בטוח שלא. אבל לא בטוח שזה נכון משתי סיבות. סיבה אחת הייתה קורונה. סיבה שנייה, לא עבר מספיק זמן מ-15 ספטמבר עד תיקון 4, עברה שנה וחצי בערך. לא זמן שמספיק כדי להבין מה חושבים. אבל יש פה היבטים לכאן ולכאן. אנחנו נעמיק בתיקון 4 יותר מאוחר, אז אני אתייחס קצת יותר לעומק, אבל אני אגיד באופן כללי, 3 זה לא זמן שמספיק כדי לחוות דעה אמיתית על התהליכים. מי שמתעסק בחדלות פירעון יודע שהתהליך עצמו אורך 3, סדר גודל, וההסדרים עצמם, או תוכנית הפירעון, הם ארוכים יותר, ולכן זה לא מספיק כדי לצאת בהצהרות, אבל זה נותן כיוונים. תודה רבה. אבי, מה אתה חושב על תיקון 4, והאם אתה חושב שזה משהו שצריך להטמיע אותו, ולא לרדת מהסיפור של הוראת שעה, האם באמת, כמו שמציגים לנו פה, יש פה איזושהי מגמה, שיכול להיות שיש חברות שזה בדיוק ההליך שמתאים להן, ובדיוק מה שהם חיכו לו ושהיה חסר להן בחוק, וגם עוד לפני תיקון מספר 4, אנחנו הרי יודעים שיש חוקרים שקראו לשינויים בסגנון הזה. של ההנהלה שנשארת בתפקידה, ולא, כל הדברים האלה, זה דברים שדיברו עליהם גם בעבר. אז יכול להיות שמצאנו פה, כן, עלינו איזה ג'קפוט כזה שאנחנו צריכים להיצמד אליו ולא להשתחרר ממנו כל כך מהר. מה דעתך? קודם כל, תודה רבה שהזמנת אותי. אין לי דעה ממש מגובשת משני טעמים. הטעם הראשון זה שלהבדיל מחבריי, אני לא up to date על הנתונים ומה קורה. ודבר שני, אני תמיד נזהר מלתת עצות לאחרים שהסמכות היא לא אצלי, להיות כמו שאומרים ביידיש אייצס גיבר ולשבת ולהגיד מה נכון, בלי שאתה באמת מבין עד הסוף מה קורה ומה האילוצים, זה נראה לי לא נכון. לכן גם לא נראה לי, כאילו גם דעתי אני לא יודע כמה חשובה. מה שאני כן יכול להגיד זה כמה דברים. קודם כל אין דבר קדוש בשום הסדר, לא בהסדר שהחוק יצר, ולא בהסדר האחר. ואנשים שחושבים שאם יהיה פה איזה שינוי אחד בחוק, יהיה פה איזה קונץ פטנט שהכל ישתנה, זה לא נכון. החוק הזה הוא ענק, יש בו עשרות סוגיות ומערך תמריצים מאוד מאוד מורכב, ולכן אני לא מאמין שמשהו אחד יכול לשנות אותו. זה דבר אחד. דבר שני, שחושבים על תיקון 4, אני גם מזכיר למה שנאמר פה, 3 זה לא זמן מספיק לגבש החלטה, בייחוד שבאמצע היה גורם מפריע ששינה לגמרי. אגב, אני לא בטוח שהוא ממש שינה לגמרי, גם אני אומר לך מהצד שלנו, של
כולם חשבו שהעולם הולך להשתנות, וצ'יק צ'ק המערכת חזרה לשגרה, ואני יכול להגיד לך שבהרבה משרדי עורכי דין זאת הייתה אחת השנים הכי טובות מבחינה כלכלית. אז אני לא באמת יודע להעריך את העוצמה של הקורונה. לגבי תיקון 4 אני רוצה להגיד כמה דברים. תיקון 4 שינה משהו מאוד יסודי בקונספט של החוק. אנחנו באנו, לחוק עצמו יש איזה, אפשר בסוף לכתוב אותו על פיקית קטנה, זה מאות עמודים. אנחנו רצינו להשיג יציבות, ודאות, ליצור מערך תמריצים ראוי, לשנות שיטה מסוימת, וגם ליצור איזשהו מערך איזונים שהוא היה חלקו פוליטי, אבל חלקו גם מקצועי. כמו שאת ודעת יודעת, ואחרי זה גם תשאלי אותי, אני יודע את השאלות מראש, אז גן עדן לחייבים והכל. חלק מהרעיון שאומר שלוקחים את הניהול של החברה, נובע מאיזושהי תפיסה שאומרת שאנחנו לא רוצים שאנשים שיכניסו את החברה לבעיות, גם הם שינהלו אותה, למרות ששוב, זה לא איזה משהו קדוש. אבל עדיין הייתה איזו פילוסופיה מאחורי החוק. וגם איזשהו טרייד-אוף מול אנשים הגדולים שבאמת מאוד ראו בחוק איום מאוד גדול, וחלק מהמערך איזונים היה להגיד לו, אנחנו לא ניתן לאותם אנשים שעשו את הבעיות לנהל את החברה. עכשיו, אני יודע שיש פילוסופיה אחרת מאחורי הדבר הזה. אפשר גם ללכת על צ'פטר 11, הנה האמריקאים, יש גוף שלם, מדינה גדולה שעושה את זה אחרת מאיתנו. לכן, מצד אחד, קצת קשה לי שקצת אחרי שהחוק נכנס לתוקף, לוקחים אבן בניין מרכזית שלו ואומרים, רגע, בעצם בוא ננסה משהו אחר לגמרי. מצד שני, יכול להיות שטעינו ויכול להיות שדיפ זה רעיון מעולה, אני לא באמת יודע, אני לא בטוח שיש מספיק נתונים, גם המספרים האלה הם לא מספרים גדולים, כמה עשרות פה, כמה עשרות שם, וחוק כזה זה כמו איזה מערכת מאוד מורכבת, כמו איזה נוסעת מטוסים שנוסעת, אי אפשר לשנות ככה סתם. עכשיו, לכן קשה לי להגיד באופן אמיתי, מה שאני כן יכול להגיד, זה שאם כבר עושים את זה, אז אני לא חושב שנכון להאריך את תיקון 4 כמו שהוא. כי תיקון 4 היה סוג של פלסטר. הוא בעצם אמר, יש קורונה, בוא נעשה משהו מהר, וזה, ואני מכבד את זה. שוב, אין לי ביקורת, אני לא, זה כבר לא, זה לא, אין לי איזה זכויות יוצרים שם, או איזה רישיון מיוחד שרק אני יכול לשנות. אבל אני עדיין חושב שאם כבר רוצים לעבור למתכונת רגילה, או לטווח ארוך, צריך קודם כל לראות איך זה משתלב בקונספט של החוק. מה זה יעשה למערך התמריצים? בריאה רחבה, לא רק מה שזה יעשה לנקודה הספציפית הזאת. סתם להאריך, זה נראה לי לא נכון. איך זה משתלב עם מערך תן וכך יותר מורכב מול אנושים? איך אנחנו בעצם פותרים את הבעיה היסודית, שהיא בעצם מערך התמריצים המרכזי, שהאם זה נכון שמי שהכניס את החברה לבעיה, הוא זה שימשיך לנהל אותה. אני יודע שיש פלוס ומינוס. האם זה נכון להעתיק את זה מארצות הברית, שבארצות הברית אנחנו יודעים שאין בעל שליטה ופה יש בעל שליטה. ולכן ככל שהולכים לדיפ, ככל שמשנים את הקונספט של החוק, צריך לראות אם צריך לשנות עוד אבני בניין, וגם אני חושב שצריך להסתכל בגדול ולהגיד, אוקיי, אנחנו משנים את הקונספט שזה בסדר, איך אנחנו יוצרים מערך תמריצים שלא יעוות את זה, כלומר איך אנחנו מסתדרים עם הבעיה וזה. עכשיו אל תשכחו שהחוק הזה גם נכתב, הוא אמנם חוקק ב-2018, אבל אנחנו עבדנו עליו 8 שנים, 4 שנים בצורה מאוד אינטנסיבית מ-2014, וכולנו מצולקים מ-2008, ואחר כך מגל ההסדרי חוב הגדול, ומההתנהלות הבעייתית של בעלי השליטה והכל. עכשיו איכשהו אנשים קצת שוכחים, והחברה הצעירים, כשאני מדבר כמו איזה זקן, הם קצת יותר, קצת שכחו, אבל הייתה בעיה. ואני לא בטוח ש... שינוי קונספטואלי כזה מהיר, בלי להסתכל על כל המערך, הוא נכון ככה סתם בלהאריך את הוראת השעה. אז זה מה שיש לי להגיד. תודה רבה. נטע, אשמח לשמוע מה את חושבת. אז קודם כל, תודה רבה. מצטרפת להברכות. בתחום הזה שתיקון 4 אין לי משהו לחדש מבחינת הנתונים. אני מסכימה עם מה שאמרו פה קודם. יש לנו חוק. יש לנו תיקון שגם בהסדרים המעטים שכבר, שהיו, שגם זה מספר קטן מדי כדי להוציא ממנו מסקנות בעלות תיקוף
מתאים לשיבטח לעשות שינויים, לקבל החלטות, וגם אם עוד לא הסתיימו. זאת אומרת, אלה שני חסרונות שבאמת מקשים על קבלת החלטות. עם זאת, אני חושבת שיש בעולם הסדרים דומים, הם לא אחד לאחד, אבל בעולם יש כבר ניסיונות ארוכים של הרבה שנים עם הסדרים דומים. אני חושבת שאחד היתרונות שאני רואה בהוראת השעה, קונספטואלית לפחות, זה הרעיון שאפשר לייצר מספר מסלולים ומספר אלטרנטיבות. זאת אומרת, לייצר איזושהי גמישות מסוימת שהיא עדיין מובנית במסלולים. אני גם מסכימה שלא נכון אולי יהיה לשמר את זה כהוראת שעה. אולי צריך לחכות ולקבל באמת החלטות, כי כל דבר שלא נעשה, גם הוראת שעה למעשה מנציחה את המסלול הקיים. יכול להיות שאנחנו עושים אותו לא נכון. יכול להיות שההוראת שעה, כמו שאמרו קודמה, היא לא ההסדר הנכון ביותר, ועוד אין לנו מספיק נתונים לדעת. אתה צריך לעשות כאן חשיבה, כמו שעשו לא מעט שנים אחורה, לגבי הוראות החוק החדש, ולנסות לראות איך אנחנו נותנים מענה רוחבי, וחושבים גם מה התמריצים שאנחנו רוצים לייצר בהליך לכל השחקנים. יש כאן שחקנים עם אינטרסים שונים, מגוונים ואפילו מנוגדים אחד לשני. ולחשוב איך אנחנו מיישמים את זה בערכה. לפעמים יש נטייה, ואני לא חושבת שהיא בהכרח שגויה, לשמר את הסטטוס קוו. זאת אומרת, להגיד, אנחנו לא באמת יודעים, אז בואו ניתן לזה עוד כברת דרך, להאריך את ההוראת שעה בתקופה מסוימת, כדי ללמוד, שיהיו יותר נתונים. הוראת השעה לא נתנת להערכה. לא, לראות איך אנחנו קונספטואלית משמרים את זה, לאו דווקא דרך הוראת השעה הזאת. כן, בדרך אחרת. תודה רבה, אלעד. כן. החוק לפני תיקון 4 בעצם נתן שתי תחנות לחברה לעלות על הרכבת של חדות פירון. תחנה אחת זה חלק י' שזה כשהחברה בשלב מוקדם, שהיא רואה את, את הכדרות הבאה, היא מגיעה לבית המשפט ומבקשת רק לאשר הסדר אנושים. היא לא מבקשת שבית המשפט יעזור לה בניהול, רק לאשר הסדר אנושים. זה תחנה אחת. התחנה הבאה שהחברה יכולה לעלות זה שכבר הניהול נלקח מנושא המשרה, עובר לנאמן, ובעצם נושא המשרה מאבדים שליטה טוטלית בחברה. בחוק יש אפשרות שנושא משרה יתמנה כנאמן, אבל במקביל אליו חייב להתמנות גם נאמן ניטרלי, ובפועל בפרקטיקה זה לא קורה. המקרים שזה קרה, נער הספרם, לא יותר מחמישה מקרים, זה לא קורה. ותיקון 4 בעצם יצר תחנת ביניים. תחנת ביניים שאומרת, החברה יכולה לעלות על התחנה של חדות פירעון, הניהול יישאר בידי נושא המשרה, אבל לצד המנהלים ונושא המשרה, יהיה נאמן, ניטרלי, שהוא ישים עין, יפקח על הניהול, ויעזור בגיבוש הסדר אנושים. בקונספט, אני חושב שזה נכון מאוד שיהיו את שלוש תחנות הביניים האלה. זה לא שינוי מערכתי של החוק, עדיין חלק ב' יישאר, אבל עדיין צריך לאפשר תחנה נוספת. וצריך להבין מה החשיבות. בסופו של יום, המטרה שלנו היא שהחברות יגיעו בשלב מוקדם להליך של שיקום. ושוב, אנחנו מדברים רק על המקרים של השיקום, שזה החמישה אחוז מכל התיקים. וכשמגיעים אלינו למשרד נושא משרה ובעלי מניות להתייעץ, ללכת להליך, מה האלטרנטיבות, אז הם שואלים, מה קורה איתנו? אז מסבירים להם בצורה הכי ברורה ופשוטה, אתם ברגע שאתם מגישים את הבקשה, איבדתם כל שליטה, אין לכם שום קשר, אתם יכולים לעזור, לייעץ, אבל אין לכם שום שליטה בחברה. ואז הם שואלים, אוקיי, אבל מי כן יקבל את הניהול? ואז אנחנו אומרים להם, תשובה, מחשב. כי אתה לא יודע מי יהיה הנאמן, ובסוף תהיה רשימה של הנאמנים שמתוכם בית המשפט יצטרך לבחור. ולכן צריך להבין שכשנושא משרה צריכים לקבל החלטה, ואלה התשובות שהם מקבלים, כי זה המצב, יכול להיות שטיפול הנאמן יוצא דופן מעולה שיעזור, יהיה לך שיתוף פעולה איתו, ויכול להיות שלא, שנאמן שלא יסביע את רצונך. ולכן צריך להבין שנושא המשרה יעשו כל שניתן כדי לדחות
את המועד להיכנס להליך. ותיקון 4, שוב, בהנחה שיהיה אפשר להגן אותו בהמשך, הוא בעצם מאפשר לנושא המשרה להישאר, להיות, להמשיך לנהל, וכן ליהנות מהגנות של בית המשפט. אבל, ולכן אני חושב שכן צריך להגן את תיקון 4 כתחנת ביניים נוספת לאוטובוס של חדלות הפירעון. אבל צריך שיהיה ברור מתי עולים בתחנה ב' של תיקון 4, ומתי עולים בתחנה השלישית והאחרונה של חלק ב'. כי זו הבעיה הגדולה. בנתונים שהציגו לנו בכנס של הנאמנים, אז הציגו לנו בעצם שמאז שיש תיקון 4, כבר כמעט אין בקשות לפי חלק ב' של שיקום. כולם תיקון 4. וזה גם לא נכון שיהיה. כי ברור לגמרי שלא כל החברות מתאים להם תיקון 4. וצריך לקבוע מנגנונים ומבחנים שהם יהיו יחסית פשוטים לבית המשפט, ולא משהו שאנחנו צריכים לחכות כדי לראות. אני יכול להציע כמה דברים שלטעמי יכולים לשקף מצב שחברה כן יכולה להיכנס בתיקון 4. חברה שרוצה תיקון 4, היא צריכה להיות חברה שמתנהלת באופן סדיר, שמסודרת, שיש לה דוחות כספיים, שיש לה מאזן בוחן עדכני, ושיש אמון בין ההנהלה לבין הספקים והלקוחות, וזה אפשר לראות בדיון. ברגע שמגישים את הבקשה ואתה רואה שיש התנגדות מאוד גדולה של ספקים ולקוחות, אתה מבין שיש חוסר אמון. כשיש חוסר אמון, אין מצב שנושאי המשרה ימשיכו לנהל את החברה. חייבים להעביר את זה לחלק ב', ששם יהיה נאמן, שהוא זה שיצטרך לרכוש את אמונה מחדש של הלקוחות והספקים. ומבחן עזר נוסף, אני חושב שיכול להיות מאוד חיוני. זה נושא התשלום לעובדים וההפרשות. בתחום של חדלות פירעון, כשחברה נכנסת לקושי תזרימי, הדבר הראשון שהיא עושה, זה היא מפסיקה לשלם הפרשות. כי זה הכי קל. העובדים לא דורשים, אין להם מושג אפילו שלא הפרישו, הם מפסיקים לשלם את ההפרשות לכל הקופות. אני חושב שמדד מאוד משמעותי של חברה שהתנהלה עד עכשיו בסדר, ופתאום יש לה איזושהי בעיה, זה ההפרשות. זה תנאי. זאת אומרת, אם חברה כזאת יש לה פיגור של חודשיים, שלושה, של הפרשות שהיא לא ביצעה, זה אומר שכבר היא אחרת הרכבת. היא הגיעה מאוחר מדי לבקש תיקון 4. ולכן אפשר לקבוע מנגנונים מסוג זה, שבהם זה ישקף חברה שמתנהלת כמו שצריך, שבאה מספיק מוקדם לבקש את הגנת בית המשפט, ובמקרה כאלה כן צריך לתת לה את האפשרות הזאת. אז אלה התנאים. אבל אני מסכים שיש כמה דברים שחייבים, אם רוצים להגן את תיקון 4, צריך לשנות בהם. אני אגיד אותם ממש בקצרה. א', היום אין אפשרות לוותר על נכס מכביד במסגרת תיקון 4, זה בלתי סביר בעליל. נכס מכביד בסוף זה הכלי הכי אפקטיבי, הכי משמעותי לשקם חברות. זה בעצם נותן אפשרות לחברה לבטל, להשתחרר מחוזה מכביד שלה, מחוזה הפסדי שלה. זה הדרך הכי חשובה לשיקום, ולכן זה לא סביר שוויתור על נכס מכביד לא יהיה חלק מתיקון 4. צריך גם להאריך, אופציה להאריך את התקופה, 4 חודשים זה לא מספיק. צריך לעשות שיקול דעת, שוב, מובנה לבית המשפט, רק רואים שיש התקדמות מאוד ריאלית בקידום הסדר נושים, אבל לאפשר 4 חודשים זה לא ריאלי לגמור הסדרים מורכבים. ובסמכויות המנהל המיוחד, כי אין נאמן, יש רק מנהל מיוחד, צריך להוסיף גם חקירות וגם סמכויות לביטול נכסים שנגרעו מהקופה. כי שוב, שתי הסמכויות האלה הן קשורות להסדר, לחלוקה הפנימית בין הנושים, הן לא קשורות לניהול, ולכן זה כן צריך להיות סמכות של מנהל ההסדר. תודה רבה. אני אתייחס רגע לגמרי מהדברים שאמרו פה חבריי. קודם כל, דברים נכונים. נעשית עבודה בימים אלה ממש, ביחד עם חברינו העיקרים מייעוץ וחקיקה, בדיוק בשביל לגבש את העמדה, בסוף המחוקק הוא זה שיקבע, אבל את המלצותינו ביחס לתיקון 4, והאם הוא צריך להפוך לחיקוק קבוע, ואם כן, באיזו צורה,
ואנחנו שומעים שלל גורמים בשוק. רק ביום רביעי האחרון היה לנו שולחן עגול עם מספר גורמים, ועלו דברים מאוד מאוד מעניינים. ובגלל שאנחנו עושים את העבודה הזאת ואנחנו מגיעים אליה בלב פתוח ובנפש חפצה, אז דעתי עדיין איננה מגובשת, אוקיי? אבל צריך לקחת בחשבון כמה דברים. אחד, הדברים שאלעד אמר, הם מאוד נכונים. יש דברים שהם לא ברורים. מה סמכות מנהל ההסדר? מה אחריות מנהל ההסדר? כי אחריות וסמכות זה דברים שצריכים ללכת ביחד, והיום אני לא בטוח שזה הולך ביחד, וגם זה תלוי באיזה בית משפט אתה נופל. שכר הטרחה הוא דבר שאיננו מוסדר, יש לו השלכה משמעותית על ההסדרים, וגם פה זה תלוי באיזה בית משפט אתה נופל. סמכות החקירה, האם נכון או לא נכון לתת אותה למנהל הסדר, והאם ברגע שנותנים למנהל ההסדר את סמכות החקירה, איזה אחריות זה מטיל עליו, האם הוא יכול לחקור בתקופה הקצרה שיש מהגשת הבקשה ועד אספות הנושים, אני לא בטוח שזה משהו שאפשר לעמוד בו, יכול להיות שכן, אבל אני בספק, בדרך כלל חקירות זה דבר שלוקח זמן. אבל מה שבטוח זה שצריך לייצר הסדר שהוא יהיה ברור, ברור לכלל השחקנים. אני מזכיר שעד כניסתו לתוקף לתיקון 4, היה פולמוס גדול בין בתי המשפט במרכז הארץ לבתי המשפט בצפון הארץ. מה ניתן לתת ביחד עם חלק י'? האם אפשר לתת סעדים זמניים? האם עיכוב ההליכים הוא עיכוב הליכים לגיטימי או לא? אני מכיר איזה תיק שהוגש בבית המשפט בתל אביב בעניין בית הספר לאנגלית וול סטריט. ששם בית המשפט, הנשיא, בזמנו אורנשטיין סבר שעמדת בתי המשפט בצפון איננה נכונה ולא נתן עיכוב הליכים, ושם נוצר הפולמוס הזה. בסופו של דבר... לכם אגב יש עמדה על זה? עד אין לנו עמדה כי אנחנו מגבשים אותה, אבל... לא, בלי קשר לתיקון 4. גם אם לא יהיה תיקון 4. אז... כן, ככה זה... זאת אומרת, ככה זה נראה, אבל... אז אני, רגע, אני אכבוש את כובעי מפעם, בסדר? אני הולך חודש וחצי אחורה, משיחות שאני ערכתי עם אנשי הכנר בזמנו, כיוון שאני הגשתי את תיק וול סטריט, משיחות שערכתי בזמנו, לא אלו הדברים שנאמרו לי מהכנר. ולכן חוסר הבירות גם במשרד המשפטים, ולאחר מכן גם בתי המשפט, יצר פה סיטואציה שאנשים רצו לקבל סמכות מקומית, בהתאם לרצונות שלהם איך שיראה התיק. שזה דבר שהוא בלתי אפשרי, הוא בלתי סביר. והוא גם מנוגד לכל הרעיון של החוק, שכמו שאבי אמר, הרעיון היה ליצור ודאות, יציבות, יכולת הסתמכות, צביעות. זה נכון, אבל אם ניקח למשל לתיק וול סטריט ונבחן אותו, הלכה למעשה, הוגש הסדר שרצה לשלם 100% לנושים. בסופו של דבר, התיק הגיע לפירוק, בגלל שלא ניתנה האפשרות להסדר. בעל השליטה קנה חזרה את השליטה בחברה נקייה מכל חוב, הוא קנה אותה בלי שהוא הביא כסף חדש מהבית, מה שהוא כן התכוון לעשות בהסדר המקורי. אנושים נפגעו משמעותית, בעל השליטה רץ שמח וטוב לבב, והפתרון שרצינו לתת לאנושים הוא פתרון שלא לא התקיים. האם אנחנו צריכים ללמוד מתיק אחד לגבי ההסדרים הנכונים? בטוח שלא. האם אנחנו חייבים לייצר מנגנון ברור? בטוח שכן. ולכן זה מלמד אותנו שחייבים להתקין תקנות רלוונטיות לחלק י' ולהבהיר את עמדת משרד המשפטים. בסוף בתי המשפט יפרשו בדרכם ויעשו מה שהם חושבים, לאור החוק כמובן, אבל זה משהו שחייבים להסדיר אותו. אני חייב, משפט אחרון, אני חייב להגיד שה... דיונים שאנחנו מקיימים עם השחקנים השונים מאוד מאוד מעניינים, כי יש שיגידו שחלק, שתיקון 4 חייב להיות הצ'פטר 11 של הישראלי, ואומרים את זה לא מעט. אם פותחים את הפרוטוקולים אז מבינים שחברי הכנסת אמרו לא יהיה פה צ'פטר 11. השאלה אם חברי הכנסת צודקים באמירה שלהם שלא יהיה פה צ'פטר 11, שאלה. אולי אנחנו כן צריכים כזה, כי החברות אולי הצביעו ברגליים ואמרו זה מה שאנחנו רוצים. ובזכות הסמי צ'פטר 11 רצנו לבתי המשפט, בדיוק המקום שאלעד מדבר עליו. בעל חברה
רוצה ודאות, ולפני שהוא משחרר את המושכות, הוא רוצה לדעת לאן זה הולך. האם מותר לו לקבל את הוודאות הזאת? שאלה מעניינת. אני מבין ממה שאומר אבי, שהמטרה הייתה לא לתת לו אותה. השאלה אם זה הדבר הנכון. דיון שצריך קיים אותו. אבל אני מקווה שאחרי שנשלים את הדיונים, נוכל לגבש עמדה שיהיה טובה ונכונה. מה שבטוח זה שחייבים לגרום לחברות להגיע מוקדם ככל האפשר, ומה שבטוח גם שאין מספיק שיקום. אם מטרות החוק זה שיקום, עשאת ערך וכולי, אבל גם שיקום במטרה הזאת, כרגע אנחנו עדיין לא עומדים, וצריך לחשוב מה הדרך לעמוד בה. כן, כשאני חושבת על צ'אפטר 11 וההתנגדות בישראל, תמיד נראה לי כמו קצת עניין תרבותי. זאת אומרת, אנחנו לא סומכים על המנהלים. זה נראה לנו כמו משהו שהוא לא, בארצות הברית אולי מעריכים את זה יותר כאיזשהו מקצוע שאתה מכבד אותו, מנהל, כן, אתה מנהל עסקים, אתה, יש לך איזשהו מין טייטל כזה, כמו שיש רופא או עורך דין, שמנהל עסקים ונותנים לו את הכבוד שהוא יודע מה הוא עושה, או שלפחות מתכוון לטוב. ובארץ זה נראה לי אולי טיפה יותר חשדנות בהקשר הזה, ובאמת, בהקשר למה שאלעד אמר, באמת תיקון מספר 4 הוא לכאורה כאילו בא אולי טיפה לאזן, אולי, את התוצאות של, או את ההרגשה של התוצאות של סעיף 288, זאת אומרת, קצת בא לאזן את זה, כי הנה אנחנו מצליחים לדחוף אותם כאילו להגיש את הבקשות מוקדם יותר, והם גם ילכו, כן, ברצונם להליכים האלה ויפתחו תהליך, ואולי ימנעו גם מאיזושהי הטלת אחריות אישית. מה, זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על סעיף 288, אז אין לנו גם בהקשר הזה, גם אין לנו עדיין ככה איזושהי הלכה חותכת של בית המשפט העליון. אנחנו יודעים שבית המשפט העליון, כן, יכל להתייחס לזה אולי ב-Better Place, אבל לא ממש ככה, בחר ללכת באפיק אחר, בוא נאמר, בשביל לטפל בסיטואציה שם. אלעד, מה אתה חושב על סעיף 288, כמי שמתעסק בחדלות פירעון של תאגידים באופן ספציפי? האם באמת, זאת אומרת, בוא נגיד ככה, עכשיו שיש את תיקון מספר 4 ופונים אליך נושא משרה, בעלי שליטה, זה בדרך כלל אותו דבר בישראל. זאת אומרת, הם קשור, או לפחות קשורים אחד בשני, וזה לא, לא אין באמת, יש באמת זהות, אם לא פרסונלית, זה זהות מהותית. האם זה משהו ש, קודם כל, האם סעיף 288 באמת דוחף נושא משרה, כמו שהוא התכוון, ככה לטפל בקשיים האלה עוד לפני כן, והאם אולי אפשר לראות את המסלול הנוסף, כמו שנטע גם אמרה, כאיזשהו מסלול שהוא, שהוא נותן פתרון להרבה מאוד סוגים של, של חייבים. יכול להיות שזה לא, שזה לא רוב החייבים, אבל יש חייבים שזה בדיוק המסלול שהם היו צריכים, שהם, כן, ונדעת פה כמה מאפיינים שהם מאוד מאוד טובים, שאפשר באמת ככה קריטריונים של חברות שמתאימות, ויכול להיות שזה, זה הפתרון. זאת אומרת, אנחנו ככה מגיעים לאיזושהי נקודה שהיא טיפה יותר מאוזנת, ולתת להם איזשהו הסדר שגם מתאים לתנאים שלהם. קודם כל, סעיף 288, עדיין אין אף פסיקה ישירה על הסעיף הזה. יש אמירות או ביטורים, אין אף פסיקה ישירה, אז קשה להציג איזה תיאוריה בלי מידע. אבל צריך לזכור שסעיף 288, המטרה שלו היא בעיקר להכווין התנהגות. זאת אומרת, לא לחייב נושא משרה, אלא להכווין אותם באמת שיגיעו מוקדם ככל הניתן להליך. האם זה עובד או לא? דבר אחד ברור. זאת אומרת, נושאי משרה ובעלי מניות שמגיעים למשרדי עורכי הדין ומציגים להם את המצוקה שיש להם, מקבלים את סעיף 288 ישר. זאת אומרת, אומרים להם מה המשמעות שהם, אם הם לא עושים כלום. אני לא בטוח שזה בהכרח מוביל להגשת בקשות, אבל יכול להיות שזה מוביל לדברים האחרים. סעיף 288 מאפשר כמה אופציות לפעול. אחד מהם זה לפנות לגורמים שכן מבינים בשיקום חברות, לנסות לגבש הסדר נושים עם החברות. אז אני חושב שבכל מצב הסעיף הזה הוא סעיף טוב, הוא סעיף נכון. אני האמת מאוד מאוד חששתי מהסעיף הזה בתקופת הקורונה, כי תחשבו שהמון חברות שהיו חדלות פירעון ולכאורה היו צריכות לעשות משהו ולא עשו כלום. אז אני מקווה שאני לא אתבדה, אבל בינתיים אני לא רואה תביעות המוניות לפי סעיף 288. אז הסעיף הזה הוא טוב, אבל בהערכה שלי הוא לא מספק. זאת אומרת, בסוף
אפשר לעשות כל מיני פעולות, אפשר למנות, וראיתי את זה בכמה חברות שמינו גורמי מקצוע, הביאו כל מיני גורמים שיכולים לעזור בשיקום, אבל בסוף אני חושב שוב שנקודת המפתח זה איבוד השליטה. איבוד השליטה בסוף, אם מאבדים שליטה, עדיין מנסים לדחות את זה כמה שאפשר. אז יכול להיות ש-288 אולי קרב קצת, אבל לא מספיק לדעתי. תודה רבה. אבי, כמי שככה היה בין המגבשים של הנושא של החוק הזה, באמת, כן, יש כל מיני מאמרים שנכתבו על סעיף 288, וכל אחד חושב שהוא מכוון קצת לכיוון אחר. ראינו גם עמדה של היועץ המשפטי לממשלה, שהוגשה בעניין של Better Place, בקשר לאיך שצריך לפרש את הסעיף הזה פחות או יותר. מה, זאת אומרת, אני אשמח לשמוע ככה מה, בתהליך החקיקה, מה היה לכם בראש ומה, איזה התלבטויות היו לכם מבחינת הנוסח של הסעיף הזה, למה התכוונתם לכוון ומה נראה לך שהשגנו? תראי, קודם כל, זה מעניין כי אחרי שחוקקנו את החוק, אני עזבתי והייתי צריך קצת להשתחרר מחדלות פירעון, אז לא התעסקתי בו ממש הרבה. ועכשיו לקראת הכנס הייתה לי הזדמנות שוב, אז קראתי מאמרים. כמות האמוציות שמושלכת על 288 הפתיע אותי. בדיוק, נכון. מה קרה? כולה סעיף אחד, מה אתם זה? וכל אחד מושך לכיוון אחר, לדברים שבכלל לא התכווננו אליהם. אבל בסופו של דבר, אני חושב שמה שאלד אמר זה נכון. בסופו של דבר לא התכווננו להמציא את הגלגל. הייתה לנו סיטואציה שהיה מאוד מאוד קשה להגדיר מה האחריות שאנחנו רוצים להשיג, האם נכון בכלל ליצור קשר ישיר מול אנושים. הסתכלנו גם בעולם ולא לא ראינו איזה משהו, כולם מתחבטים באותן בעיות. ראיתי גם עכשיו שפורסם איזה פסק דין מאוד גדול באנגליה, אפילו ניסיתי לקרוא אותו. אז זה לא שיש איזושהי אבן חכמים כזאת שמסדרת את הכל. מצד שני, אני גם חושב שחלק מההתלהבות וחלק מהעצבים והביקורת על הסעיף הזה קצת מוגזמות. בסופו של דבר לא רצינו להמציא את הגלגל. רצינו ליצור חובת זהירות. ניסינו דווקא כן לייצר ודאות במובן הזה שהוצאנו החוצה את אזור חדלות הפירעון ושמנו אחריות רק שהחברה כבר חדלת פירעון. לא שזה עוזר, כי לא תמיד אתה יודע מתי החברה, אז זה אני מבין שזה אתגר מאוד גדול. אני לא בטוח שזה יצר את הוודאות שציפינו. אני יכול להגיד לך למה שהגעתי למיתר, אז כאילו, אז כל אחד בא אליי עם רשימה של פתקים של כל הדברים הדפוקים שעשיתי במשרד המשפטים, אז גם עם זה באו אליי, שזה לא מספיק ברור. לי דווקא הוא נראה מאוד ברור, אני לא יודע מה, ברור שאתה יושב ואתה כותב מאמר ויש לך מלא שאלות פינות בכל מיני מקומות וזה, אז אין תשובות להכל. כאילו שבחיים יש תשובות לכל דבר. כל חוק יוצר הרבה מאוד שאלות, ובסוף באמת עד שלא תהיה פסיקה ועד שלא נדע באמת מה קורה, אז לא נדע. ובינתיים אין את זה. אבל לפחות מבחינתי זה ברור, אם החברה חדת פירעון, המערך של 288 לא נועד להמציא דבר חדש, יש פה חובת זהירות, מערך האיזונים משתנה, ואם אתה רוצה לקנות סיכון, עשינו לך שורה ארוכה של סייף ארבורים, שהם לא היו כל כך מסובכים, אני לא חושב שזה כל כך מורכב לעמוד בדבר הזה. זה נכון שזה לא ברור, אני לא חושב שיצרנו איזה מאסטרפיס, אבל גם שמסתכלים איך זה נעשה בארצות הברית או באנגליה, אני לא חושב ששם יש מודל יותר טוב, וגם הסתכלתי על חלק מההצעות במאמרים, אני מודה, לא הבנתי את כולם וקטונתי, אבל לא נראה לי שהם עושים את זה יותר ברור, בסדר? ולכן, בסופו של דבר, אם אתה הולך עם הדבר הפשוט, שאומר, זה רק בחדלות פירעון, יש לך סייף ארבור, המטרה שלך לדחוף כמה שיותר פנימה, ואז שגם בוחנים את שיקול הדעת, אני מודה, קטונתי, ראיתי כל מיני מאמרים, אני מאמין ב-Business Judgment Rule, אני חושב שככה צריך לבחון את שיקול הדעת, ראיתי שיש כל מיני הצעות לפה ולשם, אני לפחות יודע שלזה אני התכוונתי, אני לא יודע מה קרה עם זה בסוף, כמו שאתם רואים הרבה דברים שאנחנו התכוונו בחוק, בתי משפט עושים דברים אחרים בכלל. אבל זה לא מאסטרפיס, יש אי ודאות, אני חושב שאי הוודאות היא אינרנטית לשאלה, ועד שלא תהיה פסיקה שמבוססת על מקרים ספציפיים, אני לא חושב שענן הוודאות יוסר, אי הוודאות יוסר, אבל זה לא נראה לי כזה גרוע כמו שבחלק מאמרים מציירים את זה, לא. טוב, אני, בתור מי שגם כתבה על הסעיף הזה, אני מקבלת את העמדה שלך בהקשר הזה. טוב, אנחנו, כן, באקדמיה אנחנו מומחים בלקחת
דברים פינתיים וקטנים ולהפוך מהם, להפוך אותו לסיפור גדול, אז אני רוצה דווקא אבל שיצרנו קר פורה למעלה. כן, זהו, בדיוק, כן, נתתם לנו עבודה, זה גם כבר טוב. אני רוצה דווקא ללכת לכיוון השני, נתחיל איתך נטע. מה את חושבת, מה ההישג או השיפור המשמעותי ביותר שאת יכולה להבחן מחוק חדלות פירעון? גדולה. אני חושבת שעשו הרבה דברים טובים. אני לא בטוחה שבפועל עדיין בשטח הדברים מיושמים, כמו שאני לפחות קוראת את הוראות החוק. למשל, אחד הדברים הטובים שאפשר להציביע עליהם זה משך ההליך. זאת אומרת, זה היה כבר בנוהל קודם, עוד טרם כניסתו לתוקף של החוק, אני מדברת על יחידים. כן, רגע. כן. אבל להעמיד את ההליך על תקופה מאוד מאוד ברורה וסדורה שנותנת מוטיבציה בעיקר לחייבים בתוך ההליך, לשתף פעולה, היא דבר נכון. אבל עדיין אני עכשיו, לא, ממש לאחרונה יצאו נתונים מהממונה ואנחנו רואים שהתקופה היא ארוכה יותר. אז אני חושבת שכאן הלכו את הצעדים קדימה, אבל היה צריך עוד איזושהי כברת דרך בלנסות אולי ולחדד מהם המקרים במדויק שבהם אנחנו מוסיפים תקופה. יש מין הרגשה כזאת שקשה לי לדעת עד כמה היא נכונה, שקצת היד קלה על ההדק בלהאריך את התקופה. מבחינת תקופת התשלומים את מדברת. כן, כן, כן. התוכנית הפירעון, על משך ההליך, בסוף אנחנו מסתכלים על ההליך כמכלול. דבר נוסף שהוא יתרון בעיניי זה ההסדרים. מדברת בעיקר על, על חדלות פירעון בהליך הפטרים, בהוצאה לפועל, שם הכניסו באמת את הנושא של ההסדרים כמסלול שהוא, שהוא חובה, שהיא בעצם, קוראים תחנת ביניים, עצירת ביניים. אני חושבת שזה נכון. אני חושבת שזה גם הוכיח את עצמו, לפחות מהנתונים של רשות האכיפה והגבייה, שההידברות בין הצדדים היא נכונה. צריך גם לזכור שבסופו של דבר הנתונים מראים שבהליכי חדלות פירעון כמכלול, לא מדברת רק על היחיד הקטן או ההליכים, על כלל ההליכים, שיעור הפירעון בסוף עומד על ממוצע של 23%. נראה לי שביחידים זה אפילו פחות. לא, אני מדברת על יחידים. רק יחידים? אני מדברת על יחידים מתוך החובות המאושרים. אוקיי. זה מתוך הנתונים שלי לפחות, המחקר שלי. על תיקים שכבר הסתיימו, אפשר לראות בעצם את שיעור הפירעון. לפני החוק, זה נכון, אבל בסוף סכום החובות לא השתנה, הפרוצדורה השתנתה. ונתונים שלי לוקחים תיקים שהסתיימו, אבל הסתיימו בתוך תקופה של הנוהל, שהיא מאוד דומה מבחינת משך התקופה למה שהחוק קבע. ולכן כן, אני חושבת שאפשר לקחת את זה בחשבון. אז 23% של שיעור פירעון בסוף לנושים, ואגב בדקתי את זה גם על תיקים שהסתיימו בהפטר ותיקים שבוטלו, והוא זהה. זאת אומרת שאין חשיבות לגורל ההליך, זאת אומרת בין אם החייב משתף פעולה או לא משתף פעולה, בסוף שיעור הפירעון לנושים, זה מפתיע, זה מפתיע, אני לא בטוחה שיש לי הסבר התנהגותי לזה. אוקיי, אז אולי אנחנו לא צריכים הליכים בכלל, בואו ניתן לעולם לנהוג כמנהגו. בסוף זה אומר שההליך מייצר ודאות כלכלית עבור אנשים שהיא מסוימת. אני חושבת שהנתון הזה הוא חשוב, והנתון הזה לטעמי היה צריך לדחוף את המערכת יותר להסדרים. זאת אומרת, אם אנשים היו מבינים שגורל ההליך בסוף, נכון, א' אותו דבר, ב' הוא נותן להם שיעור פירעון החזר של החוב מסוים, צריך לומר, אם התיק נגמר בהפטר, אז מה שלא שולם, כן, נמחק. אם התיק מתבטל, אז לכאורה יש איזשהו פוטנציאל, כן, לחזור ולגבות, אבל אנחנו רואים כבר מנתונים ומחקרים שעשו, שהם חוזרים למערכת הגבייה, ובעצם הם ממשיכים, קשה לגבות, זאת אומרת, אין כאן באמת פוטנציאל גבייה אמיתי. אז אני חושבת שהחוק, אני חוזרת לשאלה של החסר, הרבה דברים טובים בתמריצים השונים, זאת אומרת, ההבנה של מה צריך לשנות היא נכונה. כרגע יש מכשול שהוא קודם כל הבנתי, שהשוק צריך להתרגל, שיש חוק חדש, ויש הסדרים חדש, ויש פרוצדורה חדשה, ואיך מתנהלים, ואיך נקודת שיווי המשקל משתנה,
ואיך אני רותם את הוראות החוק ואת הפרוצדורה החדשה לטובתי, כל צד לפי האינטרסים שלו. אני חושבת שפה אנחנו עדיין לא לגמרי, אנחנו עדיין מדשדשים, זאת אומרת, לא לגמרי יש הבנה מוחלטת, וגם בתי המשפט, זאת אומרת, אמרו גם קודם, אנחנו מחכים שבתי המשפט הרבה פעמים ייתנו את את האמרות החשובות שלהם והפרשנות לחלק מהדברים, וגם לזה מחכים. אני חושבת שצריך קצת להנדס ולהדק יותר, אבל יש הרבה דברים טובים שעשו. תודה רבה. אלעד, מה דעתך? מה ההישג המרכזי או הכי משמעותי מבחינתך בחוק הזה? הדבר הכי משמעותי זה הגדלת שיעור החלוקה לאנשים רגילים. החוק צמצם באופן דרמטי את הדין קדימה, בעיקר בגלל שהביטוח הלאומי לא חוזר עם הגמלה בדין קדימה. גם חובות אחרים בדין קדימה צמצמו, מס הכנסה. שכירות במקרקעין הידועה לשמצה. כן, למרות שהשכירות שבדרך כלל בתיקי הפירוק זה לא היה אף פעם סכומים גדולים. אבל מיסוי מקרקעין, רשויות, כל אלה ירדו לאופציה שכמעט לא קיימת, רק אם יש הסדר, בכתב, בפריסה, מעל 12 חודשים. אז הדין קדימה צומצם משמעותית. וזה, אני רואה את זה בכל תיק שאני עושה, אני תמיד משווה את החלוקה, מה היה קורה בדין הקודם, ותמיד יש שיפור לטובת נושים רגילים בתיקים שבעבר לא היו מקבלים כלום, אז עכשיו לפחות הם מקבלים משהו, לכן אין ספק שיש פה שיפור משמעותי. לזה צריך להוסיף את ההפחתה של 25% בשיבוד הצף. אנחנו עוד לא רואים את זה בשטח, מכיוון שהסעיף הזה כמעט ולא חל, מכיוון שאנחנו עדיין חיים על אשראי ישן, שניתן עוד לפני החוק. אז עוד אין הפחתה של 25%, אבל היו לי כבר כמה תיקים שכן הייתה בהם הפחתה, ולכן אין ספק שגם הסיפור הזה בהמשך יוביל לשיעור דיבידנד משמעותי יותר לטובת האנשים הרגילים. עדיין אני חושב שזה לא מספיק, אבל זה שיפור שהחוק עשה. זה הנקודה הראשונה. והנקודה השנייה שהחוק עשה זה איזון בכוח שהיה לבנקים. בעבר לבנקים היה כוח מאוד גדול, והחוק החדש איזן אותם. פעם בהליך, היית נכנס להליך, הבנק בכל רגע נתון היה כמו הוועד בחוף הים, היה צועק, לבעל תפקיד אומר, אני הולך. הוא הולך לתיק כינוס פרטי, מאיים, כל זה, החגיגה הזאת נגמרה. הבנק לא יכול בעצם לעשות הליך פרטני, זה כבר לא, אין אפשרות כמעט ריאלית לזאת, ובעצם הבנק הוא מחויב להליך. בגלל זה זו הסיבה גם, אם תסתכלו בתקופה האחרונה, כמעט אין בקשות שבנקים יוזמים. הבנקים, אם בעבר הם היו יוזמים כל מיני בקשות של כינוס נכסים והקפאות הליכים, היום הבנקים בגלל החוק החדש הם כמעט ולא יוזמים. אז האיזון הזה, נעשה איזון ראוי יותר מול הבנקים, גם בריבית, ריבית חריגה, נקבע במפורש שהבנק לא זכאי לקבל ריבית חריגה, וזה מוסיף, כמו שאמרתי, להפחתה של 25%, לכן אני חושב שזה באמת פה מהפכה משמעותית, של האיזון מול הבנקים. הנקודה השלישית היא מעורבת. המהפכה שהחוק עשה בכל מה שקשור למינוי הנאמנים. מצד אחד, אין ספק שזה הוביל לסדר, לנקיות, גם למראית פני הצדק. כל הקומבינות שנעשו במחשכים, התופעה הזאת נעלמה. אז מצד אחד זה טוב, זה נכון, אבל מצד שני, יש בזה גם חיסרון גדול. כי יש תיקים, וכמו שאמרתי, זה ב5% מהתיקים של חדלות פירעון, אלה תיקי השיקום. בתיקי השיקום, לזהות הנאמנים יש משמעות מאוד קרדינלית, מאוד קריטית. אז נכון, יש כל מיני רמות ושלבים, אבל עדיין, לא תמיד המינוי של המחשב הוא המינוי הנכון. אמנם זה עובר שיקול דעת של הממונה, ואני יודע ומכיר, אבל עדיין לא תמיד המינוי של המחשב הוא נכון, ולא תמיד בעל התפקיד שממונה לשיקום הוא בעל התפקיד הנכון, ואני לא מציע לשנות את החוק בעניין הזה, אלא פשוט שבית המשפט, בהתאם לסמכות שקבועה בחוק, צריך להיות יותר קשוב לנושים. בסוף, אם הנושים מציעים איזה גורם ספציפי והם נותנים את אמונם בו, בית המשפט צריך להיות יותר קשוב אליהם, בסוף הם אלה שלוקחים את הסיכון, אם בעל התפקיד יצליח או ייקשל,
ונדמה לי שזה עדיין לא בא מספיק לידי ביטוי. אשי, אני אשמח לשמוע גם מה אתה חושב גם על זה. זאת אומרת, גם להגיד מה אתה חושב שהוא השיפור המשמעותי ביותר בחוק, בחוויה שלכם, וגם על הנקודה הזאת של הנאמנים, יש לך איזה התייחסות. אוקיי, לא חשבתי שאני אמלט מהתפוח אדמה הלוהט הזה שנקרא רשימת הנאמנים. לשם כך התכנסנו. לפחות לא דיברת על שכר טרחה, אז אנחנו כבר 50% בסדר. אני חושב שהצורך ברשימת הנאמנים הוא היה ברור. זה הדבר נדרש, הוא היה חשוב. זה נכון שבתיקי השיקום יש משמעות לזהות הנאמן, ופה אני הולך רגע צעד אחורה לתיקון 4, כי בתיקון 4 במסגרת בתי המשפט התחיל בפסק דין מייזום, כן לקחו בחשבון את עמדת החברה והאנושים באשר לזהות בעל תפקיד, ולא נדרשה רשימה מטעם הכנר הממונה על חדלות פירעון באותו תיק, וזה דבר שנעשה במספר תיקים. יהיה מעניין לבחון לאורך זמן מה היה איכות השיקום. אני אומר איכות השיקום כי אני לא יודע אם אישור הסדר זה מגדיר שיקום, או שיעור הדיבידנד אם הוא מגדיר שיקום, כי זה קשור לסקטורים שונים. יש מקומות שבהם אפשר להגיע עם שיעורי פירעון גבוהים יותר, ולכן זה לאו דווקא מגדיר את איכות השיקום. זה כן, אבל לאו דווקא. והייתי שמח שאנחנו נבדוק, אבל אולי גם את, מה ההבדל בין תיקים שבהם החברה והאנושים ביקשו בעל תפקיד מסוים, ובתי המשפט נענו, לעומת מקרים שבהם לא נענו. אני חושב שהתיק לאחרונה, אגרוטופ, נכון, זה השם של התיק, שבו, כן, שבו בית המשפט מינה בעלי תפקיד שלא היו, לא התבקשו על ידי החברה, וזה נגמר בהסדר שעוד לא יושם, כי הוא רק עכשיו נסגר, אבל נחשב הצלחה גדולה. קיבלתי פידבקים מכל מיני כיוונים על זה שנעשתה שם עבודה נפלאה, ולמרות שזה לא היו בעלי התפקיד שהגיעו מטעם החברה והאנושים. לעומת זאת יש תיקים שבהם יש צורך משמעותי שהחברה תשתף פעולה עם בעל התפקיד, שבעל תפקיד יכיר טוב את המורכבות של החברה, ולכן יכול להיות שיש מקום לדבר הזה. אנחנו לא מזמן בעמדה שלנו הבנו את דעתנו שכאשר מדובר על חברה שתפעולית יש מקום לשיקום שלה, לא מדובר פה על מימוש נכסים, איזה מין פירוק דלוקס, אלא יש פה חברה שהולכת לשקם את עצמה מכוח הפעלתה, ויש שיעור משמעותי של אנשים שמבקש בעל תפקיד מסוים או תומך בבעל תפקיד שהחברה מציעה, אז יש מקום ראוי לבדוק את זה. כמובן שמקום שבו נעשו מעשה מרמה, אנחנו לא חושבים שנכון ללכת עם אותו זהות בעל תפקיד. השופט ברנר שאל שאלה, מתי כן, גם במעשה מרמה, מתי נכון ללכת? שאלה שצריך לחשוב עליה. אבל אני חושב שבאמת, אני מצטרף למה שאמר עורך דין אפרי, אני חושב שיש חשיבות משמעותית לרשימות, אבל גם צריך לתת את הדעת לגבי זהות בעל התפקיד, וזה עוד נקודה ביחס לאיך נראה את תיקון 4, אם הוא יהפוך לחיקוק קבוע, ואיך הנושא הזה יוסדר, כי זה לא הוסדר בתיקון 4, זה פרי יצירתה של הפסיקה. ומה דעתך לגבי השיפור המשמעותי ביותר שהחוק יצר? אני לא יודע להגיד מה השיפור המשמעותי ביותר. אני חושב שביחס ליחידים, תחימת תהליך, אני מצטרף לדברים שאמרה נטע, תחימת תהליך היא משמעותית, היא יוצרת ודאות, היא חשובה לאנושים, היא חשובה לחייבים, היא מאוד מאוד משמעותית. אני חושב שמתן סמכויות בידי הממונה לחלק מהתהליכים, בעיקר ללב ליבו של ההליך, כל הבקשות שהן תוך כדי ההליך, זה שינוי משמעותי. אני לא יכול להגיד שאנחנו עדיין מיישמים את זה מספיק טוב, אנחנו בדיוק בזמנים ומספיק יעילים, אנחנו בדרך לשם. בעזרת השם אנחנו נשתפר ונלך לכיוון הזה, יש לנו הרבה דברים לעשות כדי להיות טובים יותר, אבל אני חושב שהרוח היא נכונה.
וצריך לחשוב באיזה עוד מקומות צריך להעביר את ההליך מבית המשפט לממונה, גם חשיבה שאנחנו מקיימים, אבל זה נקודה חשובה משמעותית. נכון שלקחו את הרפורמה וישמו אותה בחוק, שזה חשוב, אבל יש פה עוד חידוש נוסף, שגם בקשת נושה נכנסה לתוך ההליך הזה, שגם זה משמעותי, אני חושב, ונותן ודאות וערך. אז אני חושב שהחוק עשה לא מעט דברים טובים, יש גם דברים שצריך לתקן, ואנחנו לומדים אותם מהשטח. תעסק בזה. אבי, גם, בעצם אני אשמח שתתייחס את השאלה ששאלתי, וגם, מה לדעתך נקודת החולשה הכי גדולה של החוק, בנוסף? קודם כל, אין הנחתום מעיד על עשתו, אז אני לא יכול להגיד. עוד מדסים. קודם כל, אני מאוד שמח על מה שאלעד אמר, על מה שקראנו לו, אחד העקרונות של החוק של הצדק החלוקתי, שאני הייתי בטוח שזה לא יעבור, ואם זה עובד, זה ממש משמח אותי, כי חלק גדול מהעבודה הייתה עבודה פנימית שלא ראו החוצה, לשכנע את הביטוח הלאומי ואת משרד האוצר ואת רשות המיסים לוותר, מה שהיה כרוך בהרבה מאוד מאבקים פנימיים שלא נחשפו כל כך, אז אם זה עובד אני מאוד שמח, ואם השיעבוד הצף יעבור, אז זה בכלל טוב. אני רוצה רגע להסתכל רגע על המקרו, על החוק. בעצם אפשר לדמות חוק כזה למין תוכנה מאוד גדולה, מין אלגוריתם מאוד מאוד מסובך, שאתה מנסה להפיל אותו על ציבור ועל אנשים שהפעילו עד היום תוכנה אחרת, שלא תמיד החומרה שלהם מתאימה לתוכנה החדשה. ובלי מערך של החלפת חומרה או איזה סוג של הכשרת לבבות, אין לזה שום משמעות. כי למשל, אז אתה יכול לכתוב משהו נורא יפה, וחוץ מלעשות ממנו טפט, זה לא יקרה. ולכן חלק גדול מהעבודה היא הכשרת הלבבות, גם אצל הכנר, אצל הממונה, גם אצל הנאמנים, גם אצל בתי המשפט. כי חלק מהנושא, חלק מהעניין הזה, החוק בעצם ניסה לעשות איזה שיפט מדין שהיה קזואיסטי לגמרי כמעט, למצב שבו יש הנחיות ברורות איך צריך להתנהל כדי לייצר ודאות, גם אם המשמעות היא לקיחת שיקול הדעת מהשופטים. מה שלא היה פשוט, זה היה מהלך מאוד מאוד מורכב. אבל בסופו של דבר שאתה משחרר כזאת תוכנה, בסוף מישהו צריך להפעיל אותה וצריך לבדוק שזה עובד. ואני אתן לכם דוגמה, פרק י' זה דוגמה מאוד טובה. אנחנו רצינו לעשות כמה שפחות מסלולים. כי אחת הבעיות ששמענו הייתה שיש מיליון מסלולים וכל שופט וכל מחוז ממציא משהו כזה ואין ודאות והכל. ניסינו לצמצם את החוק, את נקודת הכניסה ואת המנגנון, את האלגוריתם, למסלול מאוד ברור ופשוט שכולם מתכווננים אליו. ואז ברגע שבפרק י' נותנים הקפאת הליכים, זה קצת סותר את הקונספט, אז, את העיכוב. אז הנה, זה דוגמה למשהו שאתה חשבת שאתה עושה, והנה, בא שופט, ואין כל כך מה לעשות. דוגמה נוספת שדווקא ראיתי בנתונים, וקצת דיברת עליה, זה נושא היחידים, שבלי זה היה הרבה יותר קרוב לליבי מאשר נושא התאגידים. כמו שאמרתם, אחד הדברים זה שיהיה צו תשלומים עם מועד קבוע. וקבענו בחוק 3 שנים. קבענו בחוק 3 שנים, מתוך הבנה שזה יהיה הפלאג נאמבר שאליו צריכים להתכוונן, ואחרי זה יש בחוק שורה ארוכה של חריגים, אבל החוק מאוד ברור, החוק אומר 3 שנים. ואז הסתכלתי בנתונים של הכנר, וזה לא מה שקורה. כלומר, אני יכול לצטט, אבל אני ראיתי את זה מתוך, נגיד 3,000 ומשהו הליכים, אז רק ב-700 הליכים קבעו 3 שנים. כן. וכל השאר מעל 3 שנים. אני לא, אז 1 מ-2. או שלא מפעילים את החוק כמו שצריך ולא מקיימים את החוק, או לחילופין, כולם רמאים. כל ה-75% רמאים, מה שלא נראה לי האמת. זה דבר אחד. דבר שני, השונות בין המחוזות, שגם לא ברורה. במחוז חיפה הוא מחוז מצטיין בפרונושים. יש אורך תקופת התשלומים בממוצע, ראיתי 60 חודש, או 60 חודש ממוצע, לעומת 36 שמה שהחוק קבע. או ראיתי שבכל המקומות בארץ, איפשהו נגיד תשלום חודשי של 1,200, 1,300, בחיפה זה 2,500.
כלומר... אנשים עשירים בחיפה, מסתבר. אני לא יודע... אפילו חדלי פרעון. זה רק מראה שיש פער עצום בין הכוונה שאתה רוצה והדרך. עכשיו, אז זה אומר ככה, או שצריך לשנות את החוק, והשלוש שנים היא לא טוב, היא משהו שלא טוב, או שיש בעיית הפנמה מאוד מאוד קשה בדרגים למטה, ואז בעצם החוק לא משיג את יעדו. כלומר, אם אתה רוצה ליצור ודאות, ואתה רוצה ליצור תקופת השלומים ברורה וחדה, ובכל מחוז זה קצת אחרת, או, וזה הרבה יותר רחב מהחוק, כי החוק אמר, אנחנו רוצים שלוש שנים, אז משהו פה לא עובד. עכשיו, אני מסתכל על זה גם שוב, אין לי דרך לדעת מה נכון ומה לא, אבל אם בנקודה שהיא מאוד בסיסית, וששמים עליה זרקו, רואים שהחוק לא מיושם כמו הכוונה, אני לא יודע מה קורה בשאר הדברים, אז אני קורא לך, מה שנקרא, מבקש ממך, לבדוק, או שתשנו, שחמש שנים כנראה זה אולי הפלאג נאמר היותר טוב, למרות שלטעמי זה מאוד מאוד ארוך ויגרום רק נזק, או שתבדקו למה החוק לא מקויים. זה הזכרת לפני כן את הסיפור של הגן עדן של חייבים. כן. וזה לפני ותוך כדי בעצם שהחוק נחקק ונכנס לתוקף, אז אנחנו שמענו הרבה קריאות כאלה וראינו הרבה, ואפילו זוכרת אפילו שהילד שקד, כשהייתה שרת המשפטים, כבר התייחסה לנקודה הזאת, לביקורת הזאת, ואמרה, כן, אולי נשנה מתישהו בהמשך, בסדר, נתמודד עם זה בהמשך. אבל קודם כל, העיקר שיש חוק. וזה, זאת אומרת, בסוף, יכול להיות שמה שאנחנו רואים בסוף בשטח, זה איזושהי מין, לא יודעת, אני גם חושבת על זה שהרבה מהשופטים האלה הם בעצם שופטי חדלות פירעון, שהם מומחים, זאת אומרת, מבחינת בעיני עצמם וגם בעיני, הם מומחים. נכון, היום באמת בשלום, וזה באמת מעניין לראות את זה, כי... אבל עדיין, את רואה את הנתונים. זהו, זאת אומרת, הייתי מצפה שבאמת שופטים, נגיד מומחים, בגלל שהם מרגישים שהם אוטוריטה, אז הם יגידו, טוב, בסדר, אז החוק אומר משהו, אבל אני מכיר יותר טוב, זאת אומרת, אני מכיר, אני מבין, אני יודע לזהות את מערך האינטרסים פה על זה, ואני יודע לזהות שהחייב הזה הוא בעייתי, כי יש לי ניסיון, אבל דווקא, זאת אומרת, זה מוזר, כי באמת כל הערכאות עכשיו ירדו למטה, כל הטיפול בחדלי פרעון יחידים, אז מה קורה פה? זאת אומרת, יכול להיות שאפילו השופטים בעצמם שמרו את הביקורת וכאילו הם עושים איזה קונטרה, כאילו, זה לא גן עדן של חייבים, אל תדאגו, הנה אנחנו דואגים לזה, אנחנו פה השומר סף, שלא יהיו חייבים שינצלו את ההליך הזה. גם יש הרבה מאוד הליכים שמבוטלים, שזה אפילו לא נכנס לתוך הסטטיסטיקה הזאת. זאת אומרת, זורקים את החייבים מתוך ההליך. אני בהתחלה התחלתי לצבור אחרי... כל פעם שהייתי מקבלת בנבו, הליכים שמבוטלים, אז הייתי, כן, מתייקת לי אותם, ועכשיו זה כבר איזה חסר טעם, זאת אומרת, זה פשוט כל כך הרבה, כי פעם זה היה נראה לי, וואי, יש פה הליך שמבוטל, צריך לשים לב למה השופט ביטל. אבל יש כל כך הרבה הליכים שמבוטלים עכשיו, שזה כבר נהיה on a daily basis, לא יודע אפילו איך לקרוא לזה, אבל זאת אומרת, אנחנו רואים שזורקים גם הרבה חייבים, אז חוץ מזה שגם מעריכים להם את תקופת התשלומים, גם זורקים אותם מחוץ להליך די מהר. זאת אומרת, אני מניחה שהמטרה שלכם עם חקיקת החוק לא הייתה ליצור גן עדן של חייבים. זה לא הייתה... אני יכול להתייחס רגע לגן עדן של חייבים? בטח. זה בעיניי הייתה הביקורת הכי קשה לחוק. קודם כל אני חושב ששוב, רק מהנתונים, זה לא נראה לי שהחוק ברגע שהוא נכנס גרם פה לאיזה קריסה מוחלטת של כל מערך התשלומים וגן עדן לחייבים והכל. למשל, שוב, רק מה שראיתי מהנתונים, אחד החששות היה שיש הרבה שחקנים חוזרים, שכל האנשים שקיבלו פעם מפטרים, עכשיו יבקשו עוד פעם מפטרים והכל. וראיתי שמתוך 15,000 בקשות יש 150 שחקנים חוזרים, שזה אחוז אחד, לא נראה לי דרמה, בסדר? זה לא... עכשיו, לגבי גן עדן של חייבים, זה בעיניי היה האתגר העיקרי בחוק, ופה יש פה קונספציה שצריך לדבר עליה, כי בעצם איך אתה מהנדס חוק? כי כשניסיתי לשאול כמה גנבים, כמה רמאים יש, אז בישראל אין נתונים. כלומר, שמדברים חלק עם, גם שדיברנו עם שופטים, וגם שדיברנו עם חלק מהנאמנים, וגם אנשים ממונים, כולם רמאים, כולם זה, כולם יש להם, תמיד יש את המרצדס הזה, את ההוא שבא לשלם את ה-1500 עם המרצדס שהם חכה לו. כמה מרצדסים כאלה יש, באמת. עכשיו, בחול מדובר על... שראינו מחקרים, דובר על בין 3-5% גנבים, רמאים נקרא להם. אז בוא נניח שאנחנו ניקח איזה מרחב ביטחון, כי אנחנו עם של תחמנים נגיד, אז 10%, בסדר? אבל עדיין יש 90% אנשים מסכנים.
אנשים, ואז השאלה, איך המחוקק אמור להתמודד? כלומר, יש, אפשר לקרוא לזה, יש את שיטת מס הכנסה, נגיד, שבעצם אומרת, למרות שיש, נגיד, 10% רמאים, אנחנו נבנה את כל השיטה כדי לתפוס את ה-10%. ואנחנו נקטנו בגישה אחרת, שאומרת שמחוקק יכול לקחת בחשבון שירמו, שיהיה אחוז מסוים של רמאים, שיברחו וינצלו תהליך לרעה. אבל עדיין אם המסה הגדולה היא המסכנים, לא נכון שכולם ידפקו בגלל 10% רמאים, ואת 10% רמאים האלה צריך לתפוס אחרת, ולכן חלק מהחוק מדובר גם על סמכויות פליליות וחקירות אצל הכנר, כלומר משהו בסגנון שיטת המס הכנסה האמריקאי נקרא לזה, שבעצם אומרת אנחנו מאמינים בך, אבל אם נתפוס אותך אז ניכנס בך עד הסוף. זה החוק, ככה החוק בנוי. אני מאמין באמונה שלמה שזה מה שאת צריך לעשות, כלומר ערכית גם. לא נכון לפגוע בכל אותם אנשים בגלל חבורה של רמאים, וצריך להראות כזה למען יראו ויראו, ושוב, זה התפקיד יותר של הממונה, לתפוס את הרמאים האלה בבתי המשפט. אבל אסור, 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 שהכל יתהפך חזרה. שבעצם יהיה חוק שיהיה כתוב יפה יפה, אבל תכלס החוק יהיה מותאם, שוב, לאותם 10% רמאים, ואני קצת חושש שאולי לאט לאט זה יגלוש, כי זה קצת כמו בתור לקולנוע או בתור בנמל התעופה. כולם עומדים בתור יפה, ובסוף יש את הישראלי המכוער שעוקף, ואז אומרים, כל הישראלים האלה עוקפים. אבל זה לא נכון, כי עדיין יש הרבה אנשים שנשארו לעמוד בתור, אז למה לבנות את השיטה על הרמאים? ואני מאוד מקווה שזה לא יגלוש לשם, כי אחרת לא עשינו כלום, ביחידים, אני מתכוון. תודה רבה. נכון, זאת נקודה באמת... לחזור על הכל? אני לא יכולה לשמוע שמחליפה לאורי. טוב, אז עורך דין אוריאל זעירה הסב את תשומת ליבנו לכך שבעצם הרבה מהתופעות שדיברנו עליהן בדקות האחרונות בפאנל נובעות בעצם משיקול הדעת הרחב שהחוק חוק חדות פרעון נותן לשופטים, מה שמאפשר לשופטים, שכל אחד, כן, כל שופט לפי האג'נדה שלו, לפי התפיסה שלו, תפיסה כלכלית, תפיסה חברתית, תפיסה בקשר לדיני חדות פרעון, ולכן אנחנו נראה כאן שינויים גדולים בין ההתייחסויות של שופטים, גם לחייבים ולכל מיני סוגיות שעולות במסגרת ההליך. אני מקווה שזה היה סיכום מספיק קרוב, אבל אחר כך אתה גם מדבר, אז אם אתה הייתי במשהו לא דייקתי, אז תהיה לך הזדמנות. כן.
כיוון שעורך דין זירה לא שאל, אז אני לא נדרש לענות. אז אני רוצה רגע להתייחס למשהו שאמר אבי. אני רוצה להעלות תהייה, שאני מחבש איתה קצת לאחרונה. אני שואל את עצמי, אם יש 50% שמקבלים סיוע ופטורים מתשלומים חודשיים, ואנחנו הרי נדרשים גם להתייחסות ערכית, לא רק להתייחסות כלכלית, שאגב היא באה ביחד בעיניי, האם אנחנו לא מבזבזים משאב ציבורי משמעותי בהליכים האלה? אני לא קובע שום דבר, אני שואל. האם אנחנו לא מבזבזים משאב ציבורי בהליכים האלה שכוללים את בתי המשפט, הנאמנים, הממונה, מערך הכספים בממונה שמנהל מיליארדים, כל סוגיית התשלומים שאנחנו מעכבים וכולי, לא מעכבים חלילה, שמתעכב בגל תהליכים כאלה ואחרים. ואני שואל את עצמי, האם לא נכון לייצר מסלולים מהירים יותר להפטרים שהם לא בשלוש שנים, כיוון שאחוז ניכר הם לא רמאים, ואם אנחנו הולכים בשיטת המס הכנסה האמריקאי, שכולם הם דוברי אמת עד שתפסנו אותם ואז חבל להם על הזמן, אז יכול להיות שבדרך כזאת אנחנו יכולים לייצר מבנה שמחזק את עולם החקירות ומחזק את השימוש בנקודות המהותיות, ומנקה לא מעט אנשים שהם חייבים בעל כורחם, ושההישארות בהליך לא מניבה לא ערך לנושים, לא ערך להם, ובטוח גוזל את הקופה הציבורית שיכולים לשמש לדברים אחרים. משהו צריך לחשוב על, אנחנו גם נחשוב על זה בתוך הבית, אבל אני זורק את זה כשאלה. כן. שאלה טובה, רגע אני אחזור עליה. השאלה, מה שמך? רחלי. השאלה שרחלי שואלת זה, אם בעצם יש לנו 90% בערך מהחייבים, אולי אפילו יותר, נכון שהם חייבים נורמטיביים, נקרא לזה ככה. אולי אפשר לבנות, כן, עושים את זה עכשיו בכל מיני הקשרים אחרים, לבנות איזושהי מערכת של בינה מלאכותית שתדע לסנן יותר טוב את ה10% הבעייתיים ולבנות להם את הפתרונות הנכונים להם, ולהשאיר בתוך התהליכים האלה בצורה יותר טובה את ה90%. אני לא יודעת, אני לא מבינה כלום במערכות של בינה מלאכותית, אז אני לא יודעת אם דבר כזה הוא פיזיבל בכלל, אבל מישהו רוצה להתייחס לשאלה הזאת? אני רוצה להגיד שתי דברים. א', לגבי ההערה שלך, החוק שוב, אני לא הרבה זמן לא הסתכלתי בו, אבל למה שאני זוכר, החוק לא מחייב שלוש שנים. שלוש שנים זה איזשהו פלאג נאמבר שאפשר גם אפשר לתת הפטר לאלתר בסיטואציות כאלה, ובעיניי זה בדיוק המצב. אם אתה רואה שאין תועלת וזה סתם מכניס אנשים לבלגנים ומעמיס על המערכת, שזאת הייתה אחת הבעיות, אני לא יודע אם עכשיו עדיין יש את המוסד הזה של חייב מוגבל באמצעים בהוצאה לפועל, שעשרות אלפי אנשים רצינו לבטל אותו, זאת הכוונה. זה בדיוק זה, עשרות אלפי אנשים שסתם חיו וסתם שטויות. לכן הכוונה הייתה, בעיניי, אם אין טעם, אז או לתת הפטר לאלתר, או לתת שנה, או לתת משהו, ואחר כך חבל על הזמן של כל המערכת, סתם בזבוז זמן. עכשיו, לגבי בינה מלאכותית, אני כן מתעסק בזה עכשיו. אגב, והבנקים וכל החברות שהיום נותנות אשראי, מכניסות היום בינה מלאכותית של, כדי לדעת מה גובה הריבית, ולמי לתת אשראי ולמי לא לתת אשראי. בעיניי זה המצב ההופכי של מערכות בינה מלאכותית שכבר קיימות בשוק. זה לא כזה מסובך. לא שאני יודע, יש מיליון שאלות אחרות לגבי רגולציה של בינה מלאכותית, אני לא יודע אם יתחילו עם זה דווקא בממונה, אני הייתי ממליץ לך בחום לחכות עד שמישהו אחר יעשה ותרכוב עליו, אבל זה בהחלט רעיון, זה העתיד בסוף, זה לא... הבינה המלאכותית שתיבנה היא לא מיוחסת לחוק, היא מיוחסת למה היעילות והשארת חייו בהליך, והיא אמורה לנשאוב נתונים לא רק מישראל וגם על פי פרמטרים שלא קשורים לחוק, אלא יכולת חיזוי כזו או אחרת, אבל... כן, אבל זה לא, זה לא,
כן, ברור. תתפלי. כן, לגמרי. לא, כן, אבל האם אנחנו ניקח עכשיו את גוגל ארת ונתחיל לעקוב אחרי רכב שחונה מול בית בסחירות, הוא לא רושם את הבית? לא, אבל אם אנחנו נבחן רישומים של נכסים ומעבר שלהם, בני משפחה וכו', אולי זה כן משהו שהמחשב יודע לתת נתונים. המחקרים שאנחנו ראינו זה בין 3-5 בעולם. אם אפשר להתייחס, שלוש נקודות. דובר כאן על מוסד החייבים המוגבלים באמצעים, אז באמת המוסד הזה בוטל. אני חושבת שזה יצר בעייתיות. כן, אני אסביר מדוע. יש לנו לפי כממוצע די ככה חותך לאורך השנים, אנחנו רואים שכשליש מהבקשות של חדות פירעון מגיעות להפטר והיתר מבוטלות. מה קורה לאותם חייבים שהתיקים שלהם מפוזרים? הם חוזרים בעצם לאיפה שהם התחילו. במצב הנוכחי, אגב, הביטול של חייב מוגבל באמצעים, בעצם למערכת של רשות האכיפה והגבייה, אין להם... אין מה לעשות איתם. בדיוק. אין פתרון. זה כמו לימבו שהם כבר יהיו בו. ובצדק, החוק מתייחס גם לצינון, זאת אומרת, האם אתה יכול לחזור. עכשיו, אני חושבת שהקושי כאן זה להסתכל רגע, לעשות זום אאוט, ולהסתכל על זה מערכתית. ולא רק על ההליך של חדלות פירעון, כי הוא בעצם תוצאה שיש לה עוד הרבה היסטוריה קודם. אז זה משהו שאני חושבת שמיירו קצת לבטל אותו. אגב, מי שמתחכה אחר המטרה של מוסד חייב מוגבל באמצעים, הוא נוצר כדי לתת מענה זמני. הזמני נותר קבוע, אבל הוא נוצר כדי לתת מענה זמני, ואני חושבת שהוא בצדק. נתונים נוספים מראים שהאוכלוסייה של הפרופיילינג של החייבים שמגיעים לחדלות פירעון מגיעים בגלל אובדן הכנסה שהוא זמני, לא בעיות צריכה אגב. זה קצת יכול להיות מעניין אם מדברים על משאבים ועל תוכנית הכשרה כלכלית. אם כ-80% מהחייבים במשקי הבית מגיעים למצב של חדלות פירעון בגלל אובדן הכנסה, זה משהו פתיר, משהו שהוא זמני. וזה משהו שגם יכול לתת מענה, אם נותנים לו מענה בהוצאה לפועל לפני שהוא נכנס לחדלות פירעון, של תקופה ארוכה, לא מתאים לכולם. אבל אני חושבת שיצרנו פה איזשהו מסלול שהוא אחיד והוא לא עושה דיפרנציאציה בין חייבים, ואולי בינה מלאכותית תוכל לעזור לנו להתחקות על מי החייב הזה, כן רמאי, פחות רמאי. אלה דברים שצריך לחשוב עליהם, אני חושבת, כחשיבה מערכתית. דיברתי גם על ההכשרה הכלכלית. אז הדבר הנוסף שאני כן רוצה לומר, הוא גם עלה פה, זה השונות של צווי התשלומים. אז אני יכולה להגיד מהמחקר שלי, תראו, צווי התשלומים בממוצע עומדים על 700 שקלים בחודש. יש הבדל דרמטי בין תיקים שמסיימים בהפטר לבין אלה שמסיימים בביטול. הנתון החדש שפרסמתם מעמיד את צווי התשלומים הממוצע של 1,500 שקלים אחרי החוק החדש. זה נשמע דרמטי, אוקיי? פי שתיים. אבל אני חושבת שצריך להסתכל על זה קצת אחרת. זאת אומרת, זה לא הנתון האבסולוטי של מהו גובה צו התשלומים, אלא הוא כמובן תלוי משק בית. במשק בית זה לוקחים את החייב ובן או בת הזוג, את משק הבית עצמו, כמה הוא יכול לשלם. וכאן כן יש לי ביקורת. יצאו תקנות חדשות על איך אנחנו מחשבים את ההכנסה הפנויה של החייב, ונעשתה עבודה מרובת שנים עוד אחורה, עוד עם המחשבון של חריס, ועם הנועל שהיה תואם לו. וכאן... מה? יש טיוטה, כן. יש טיוטה לתקנות, אבל יש איזשהו נוסח, ומה שאני ניסיתי לעשות במחקר שלי, זה לקחת את כל התיקים שהיו לי, כ-1,200 תיקים,
ולעשות להם חישוב מה ההכנסה הפנויה, מתמטית, קודם כל, לפי שלושה מודלים. הראשון הוא מתמטי, הכי פשוט, הכנסות התא המשפחתי פשוט פחות ההוצאות, מה הצו התשלומים היה אמור להיות לפי ההכנסה הפנויה, השני זה לפי הנועל שקדם לשינוי בחוק, והמודל השלישי זה לפי טיוטת התקנות. ומצאתי בשלושת המקרים פערים. זאת אומרת שצו התשלומים שנקבע מעמיק את חדלות הפירעון של התא המשפחתי, כי הוא נקבע מעבר ליכולת שהחייב והתא המשפחתי באמת יכולים לשלם. אני מתייחס לזה כפער צו, זאת אומרת עד כמה הפער הזה הוא שלילי. אני יכולה לתת לכם קצת נתונים על זה, כי זה כן קופץ להיות משמעותי. לקחתי, בסוף בעצם הנתונים החשובים יותר זה איפה שזה שלילי ולא איפה שחיובי. זאת אומרת לא הממוצע, אלא בתוך התיקים שבהם צו התשלומים שנקבע הוא מעבר ליכולת של התא המשפחתי, אז כמה זה? כמה זה הפער? וכמה הוא מעבר? אז אנחנו רואים שבתיקים, אם אנחנו הולכים לפי הנוהל שהיה קודם, אנחנו מדברים על פער של 1,000 שקלים בממוצע. ולפי טיוטת תקנות אנחנו כבר מגיעים ל-2,100. יותר מפי 2. עכשיו, זה מטריד. זאת אומרת, זה, אני מסתכלת כרגע רק על הנתונים, כן? עד כמה אם בכלל זה ישנה את המאזן של מספר התיקים שמגיעים להפטר מול אלה שמגיעים לביטול, מה היכולת? ושוב, זה גם קבלת ההחלטות של איך אנחנו מחשבים את ההכנסה הפנויה. זה מלאכת מחשבת לא פשוטה, היא לא מקלה בכך ראש. אבל אני חושבת שאם לוקחים את מכלול הדברים שנאמרו כאן, וגם הנתונים, גם שהממונה מפרסם, וגם שיש במחקרים, אנחנו צריכים בסוף לחשוב מה התכלית של ההליך, ואת מי הוא משרת, והאם הוא עושה את זה נאמנה. אם אנחנו מגיעים לאחוז גבוה, זה היה עוד קודם, של תיקים שמסתיימים בביטול, אנחנו צריכים לחשוב מה קורה איתם אחר כך. מי מרוויח מזה? אני לא חושבת שלא החייב, לא הנושים ולא המשק מרוויח מזה. אם אנחנו קובעים צווי תשלומים גבוהים שדוחקים את החייב קודם כל לא לשלם, דוחקים בעצם את התיק להגיע לביטול ואת החייבים להעמיק את חדלות הפירעון בכל מיני דרכים שלא ברורים לכולם, חייבים לפרט כיצד. והדבר הנוסף זה שהמערכת עצמה מגיעה לשיעור פירעון זהה, אז גם אנחנו חושבים אולי צריך לתכנן את זה אחרת. אני חושב שהנתונים האלה הם חשובים והם צריכים, העבודה גם שעושים בממונה לחלץ את הנתונים האלה וגם של מחקרים, להראות לנו איך אנחנו צריכים גם ליישם וגם אולי לשקלל את ההוראות חוק שכבר קיימות. אני אסיים הרגע עם שאלה לאלעד, שזה גם ממשיך את מה שדיברנו על, כי כבר גלשנו לתוך המגרעות, התחלנו עם ההישגים אבל גלשנו לתוך המגרעות, אז אלעד, מה לדעתך המגרעת או החסר המשמעותי ביותר שיש בחוק? שני דברים אני חושב שצריך להוסיף. יש מנהג יהודי שכשילד מגיע לגיל 3 עושים לו חלקה, עושים לו תספורת. אז החוק שלנו הגיע לגיל 3 ואני חושב שהתספורת היא גדולה מדי. צריך לעשות מאמץ שהתספורת תהיה פחות גדולה. ובהקשר הזה אני חושב שהמדינה עשתה צעד חשוב, אבל עדיין יש עדיפות מאוד גדולה למדינה בהליכי חדלות פירעון וזה לא מוצדק. יש המון חוקים שגוברים על חוק חדלות פירעון, חוק איזוז מיסים, פקודת המיסים גבייה, חוק מיסוי מקרקעין, כל החוקים האלה מקנים עדיפות למדינה, לרשויות המס, על פני הנושים המסכנים, אין לזה שום הצדקה. בדיונים שהייתי בוועדת חוקה, אז בחוק, אז בצדק אמרו, תקשיב, אבל המדינה זה הכנסות של המדינה, היא לא יכולה לוותר עליהם. אז קודם כל עד היום אף אחד לא הניח איזה נתונים אמפירים, כמה באמת, אם המדינה הייתה מוותרת על כל העדיפויות האלה, בכמה כסף מדובר. אבל בסוף צריך לזכור שהמדינה יודעת לגבות את המיסים החסרים. והשאלה היא רק מאיפה. השאלה אם אתה מטיל את זה על כלל האוכלוסייה, או שעל אותם נושים שמקבלים 10%, 15%, 20%, מטילים עליהם עוד מס. כי זה המשמעות. ולכן אני חושב שהמדינה צריכה לשחרר את כל העדיפויות שיש לה בעת חדלות פירעון, לאפשר דיבידנד גבוה יותר לנושים הרגילים, והמדינה תדע איך להשלים את הקופה ממקורות אחרים, ואם צריך גם מכלל הציבור הרחב. אז זו הנקודה הראשונה שאני חושב שצריך לשפר. הנקודה השנייה, אני לא ארחיב עליה כי הזמן קצר, זה נושא ערבויות בנקאיות.
החוק לא טיפל בזה, בנושא ערבויות בנקאיות, וזה חסר. זאת אומרת, הסיפור ערבויות בנקאיות זה סיפור, סיפור מאוד משמעותי בתיק חדלות פירעון, זה סוגה משפטית מורכבת, אבל אי אפשר להתעלם ממנה. זאת אומרת, זה פיל שנמצא בחדר, והיום אנחנו די נתונים לחסדיו של שופט כזה או אחר, יש אחד יותר מקפיד, יש אחד יותר נותן קרדיט, אז זה לא מצב שיכול להימשך, וחייבים לתת לזה התייחסות. תודה רבה. אולי ניקח שתי שאלות מהקהל ונצא להפסקה, מי שרוצה לשאול או להעיר משהו. כן. שאלת, אני אחזור על השאלה. השאלה היא, מבחינת אמות המידה לקביעת צו תשלומים, אז נאמר פה נכון, אנחנו בתקופה של יוקר מחיה הולך ועולה בחודשים האחרונים, ויכול להיות שאפילו אנחנו רק בתחילת הדרך, ואיך, אם בכלל, אנחנו יכולים לקחת את זה בחשבון במסגרת הליכי חדלות פירעון בקביעת צו תשלומים. אשי, אתה רוצה להתייחס? כל הסוגיה של מחיה בכבוד היא כרגע בבחינה. אני לא, יש צדק בדברים שאמרת, צריך לקחת את זה בחשבון, אבל סוגיה שהיא כרגע בעבודה פנימית שלנו, והתקבל ביטוי במסגרת הטיוטה של התקנון שהופצע כבר, אבל אני מעריך שיהיה לו מעט תיקונים בסיפור שם. שנטע התייחסה אליו לפני כן, כי זה בטח הפערים רק ילכו ויגדלו עכשיו בין ההכנסה הפנויה לבין ה... עוד מישהו? רוצה לשאול או להעיר משהו? טוב, אז תודה רבה לכם. המון תודה על ההשתתפות.